שבוע טוב לכולם. כמו תמיד, זה עונג גדול לבוא לכאן לאפולה. חצי מהילדות שלי עברה כאן, עוד בתקופה שהיה כאן עצי צבר, סברס, בימים שהערבים עוד הסתובבו עם כפיות פה, ובקושי היה בתים. והיום זה כבר נהייתה עיר לכל דבר, ברוך השם. הנושא שבחרנו הוא תכלית החיים. תמיד שיש התלבטות על מה לדבר, כדאי לתת את הנושא הזה, כי זה נושא שאפשר לדבר עליו אלף הרצאות. כל דבר שאתה מדבר עליו ביהדות הוא בעצם תכלית החיים. כי מה זה החיים האלה? הקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל. תורה מלשון הוראה. התורה מראה לאדם את הדרך. הבעיה הגדולה ביותר כיום בעולם, שכמעט אף בן אדם לא יודע מה תכלית החיים. כמעט כל בני האדם בעולם הם מתנהגים וחיים בדיוק כמו בעלי חיים. בעל חיים, מה מבדיל את האדם מבעל חיים? בעל חיים הוא חי לפי אינסטינקטים. הוא רואה אש, הוא בורח. הוא רואה מים, הוא קופץ. הוא רואה טרף, הוא מתקיף. הוא רואה איזה תענוג מסוים, הוא רץ אחריו מיד. אי אפשר לדבר עם בעל חיים ולדבר איתו בשכנועים שיחשוב פעמיים לפני שהוא עומד לבצע פעולה. אי אפשר. אם עכשיו האריה הוא בדרך לתקוף איזה זברה, אי אפשר להגיד לו חכה 5 דקות עד שנגמור לצלם, ואחרי זה תתקיף. כי כרגע הוא רעב, הוא רואה עכשיו אוכל, אי אפשר לעצור אותו. רוב בני האדם בעולם הם ככה. הם רואים אוכל, בכל מחיר הם חייבים לתקוף. הם לא יכולים להחזיק את עצמם. אותו דבר סיגריות, אותו דבר סמים, אותו דבר קניות, בגדים. ראיתם פעם אישה בחנות נעליים, אם אפשר להגיד לה לא לקנות זוג נעליים משם? זה אפשרי בכלל? פעם אחת היא התקשרה אליי איזה פרסייה עשירה מניו יורק. חרדים, היא ובעלה חרדים, ובעלה הוא איש עסקים טייקון בנדלן. מיליארדר. אז הם קנו בית, איך הבית כנסת הזה גדול? תכפילו את הגודל של הבית פי 5. לפחות, אם לא יותר. גם כמה קומות. אמרה, אני צריכה מזוזות. אמרתי כמה, אומרת המון. כמה זה המון? תביא כמה שרק אפשר. אז היא אמרה, בערך 80. יש לה 80 דלתות בבית. לקחתי איתי איזה בחור ישיבה עוזר, מהבוקר עד הלילה שמנו שם מזוזות. ועוד לא היינו בטוחים שכיסינו את כל הדלתות, בגלל שזה בית מסובך, אתה עולה מפה, פתאום יוצא משם, ואנחנו לא מכירים את התוכנית של הבית. בסוף קיווינו שכיסינו שם את כל הדלתות. למה נזכרתי בה עכשיו? כשהגעתי לחדר שינה שלהם, הם בדיוק עוברים דירה, אז היה ארונות, אבל עוד לא היה מגירות לנעליים. אז הסתכלתי על השורות שורות של הנעליים של האישה, 300 זוגות נעליים היה לה. מכל המינים, מכל הצבעים, בכל השיטות, 300 זוגות נעליים. אז היא ראתה שאני צוחק ככה, אז היא אמרה, what can I do, rabbi? I love shoes. אז אני אמרתי, מה, זה בן אדם, כל אחד והתאווה שלו. האם אפשר לעצור את האנשים בתאוות שלהם? קשה מאוד. בודדים הם האנשים בעולם שהם שולטים ביצרים שלהם כמו שבן אדם חייב מהתורה. רוב האנשים 100% כמו בעלי חיים. בהתנהגות, בהתלהמות, בהתקפות, בצורת דיבור, בנקמות, באכזריות. כל הדברים האלה זה תכונות של בעלי חיים. אבל התורה לימדה אותנו יסוד, מותר האדם מן הבהמה העין, מותר מלשון יתרון. אין אצל האדם שום יתרון על הבהמות, מותר האדם מן הבהמה העין, מלבד הנשמה הטהורה שהיא עתידה ליתן דין וחשבון.
היתרון היחיד שיש לאדם על בעלי החיים, בעלי החיים עולים על האדם בכל הפרמטרים. רצים יותר מהר, יותר בריאים, אין להם דאגות, הכל אצלם עובד, איך אומרים, בקלי קלות. אף בעל חיים לא צריך 30 שנה לעבוד, לקנות דירה. אין לו את הצרות האלה. ציפור, יום אחד עבודה, יש לה בית, כן, כן לציפור. אוכל, אני מגיע לפעמים הביתה, 1-2 בלילה, אני רואה באמריקה את הסנאים עומדים במסדר, מתלבטים מה לאכול הלילה. פותחים את הפחי זבל, עושים חורים, יש להם עכשיו אוכל אשכנזי, אוכל אמריקאי, אוכל פרסי, אוכל סיני, כל החתולים בשכונה נהיו פי 4 בגודל, חינם, והם נהנים מהאוכל, הם לא סובלים מהשאריות. בן אדם שאוכל שאריות מהזבל, מבחינה פסיכולוגית הוא סובל, אבל אם לא תגיד לו שזה מהזבל, תיקח את זה, תסדר את זה יפה בצלחת, נקי, מסודר, סכין, מזלג, איזה מפית יפה, ותגיש לו, וואו, איזה ארוחת מלאכים. אבל באמצע הארוחה תגיד לו, דרך אגב, אספנו את זה מהזבל. הוא מתחיל לירוק, רץ לזה, מנסה להקיא, מה השתנה? עד עכשיו הוא ליקק את האצבעות, הכל זה עניין של הראש. בעל חיים אין לו את ההבנה הזאת, אני אוכל שאריות, אז הוא נהנה, אז יש לו יופי של חיים. כמו להבדיל, אנשים משוגעים. אנשים שוטים, אין להם דאגות. שימו לב איך הם כל הזמן צוחקים, מבסוטים, מסתובבים עם שקיות ברחובות, הילדים הולכים אחריהם, מושכים להם. הם לא סובלים. אדם בר דעת, יש לו דאגות. אדם שוטה, אין לו דאגות. הוא לא דואג מה יהיה מחר, מה צריך להתרחץ, לא צריך. הוא חי בעולם משל עצמו. אז היתרון היחיד של האדם זה הנשמה התאורה, שהיא אלוקית, שהיא בסופו של דבר תשפט. אז מה היתרון פה? מי רוצה להישפט? אדרבה, עדיף להיות חתול, מה? חתול, אין לו דאגות. קוף, מה צריך להישפט? דרך אגב, גם החיות, אף על פי שאין להם שכר ועונש, הן סובלות הרבה מהאכזריות של בני האדם בעולם. למשל, ביפן ובסין אוכלים קופים. חוץ מכלבים, אוכלים גם קופים. איך הם תופסים את הקופים? לא תאמינו. לא קל לתפוס קוף. קוף הוא זריז, קופץ, רץ, בשנייה הוא קופץ על העץ. איך תתפוס קוף? זה צריך 20 איש לתפוס קוף. איך הסינים והיפנים תופסים את הקופים? הם לוקחים קופסה מפלסטיק, שקופה, עם חורים בכל הארבע פינות, מכל ארבע כיוונים, יש חורים שטוחים, שאתה מכניס את היד שטוחה, אבל אם תסגור את היד, אתה לא יכול להוציא. אתה צריך שהיד תצא שטוחה, תיכנס שטוחה, תצא שטוחה. והם שמים בתוך הקופסה אורס פרסי. גילו שהקופים מכורים לאורס פרסי. יש להם טעם טוב לקופים. ואז הקופים מריחים את הריח, והסינים עומדים מאחורי העצים, מתחבים, שמים את זה בין עצים, שמים את הקופסה, והקוף מגיע, ואיך שהוא רואה את האורז, הוא מכניס את היד, ואיך שהוא תפס את האורז פרסי וסגר את היד, קופץ ברוסלי ואחיו עם רשת, זורקים עליו רשת, ומושכים, והוא נתפס עכשיו, הוא לא יכול לזוז. מושכים אותו, אחר כך מרדימים אותו, לוקחים אותו לאיזה מקום. עכשיו, הקוף יכול היה לברוח. אבל הוא, אמרתי לכם, הוא חי לפי אינסטינקט. ברגע שהוא תפס את התאווה שלו, אי אפשר להוציא אותו מהתאווה שלו. למה? הוא לא בן אדם, הוא בעל חיים. אבל 99% מהאנשים בעולם הם כמו הקוף. ברגע שהם בתאווה, אי אפשר לעצור אותם. אבל התורה אמרה הפוך, התורה הזאת היא כלי כדי לעשות אותך בן אדם, לא בעל חיים. אם רציתי שתהיה בעל חיים, הייתי עושה אותך קוף. עשיתי אותך בן אדם עם נשמה, עם בחירה, ונתתי לך עזרה. מה זה תורה? מלשון הוראה. אחר כך היפנים והסינים לוקחים את הקוף, קושרים לו את הידיים ככה עם חבלים לשני עצים, לוקחים סכין גילוח, פותחים לו את הראש ככה, מרימים את הקרקפת שלו, ואיך שהוא חי, זה לא הגזמות, תבדקו, עם כפית אוכלים את המוח שלו. ככה עושים הגויים.
ועל זה אנחנו אומרים כל בוקר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שלא עשה ניגוי. איך בן אדם מסוגל לעשות כזה דבר? הנה לך מציאות. דרך אגב, יש דברים הרבה יותר גרועים שהם עושים. מה הם עושים? מאז קום המדינה, אתם יודעים כמה הפלות היה כאן במדינה? כמה הפלות היו כאן? מאז קום המדינה ועד היום? קרוב לשני מיליון הפלות מאז קום המדינה עד היום. אם תיקח מיליון זכרים ומיליון נקבות בתקופה של 70 שנה, תשדך ביניהם, היום כבר היה צריך להיות דור שלישי, היו צריכים להיות פה במדינה עוד 50 מיליון יהודים. עוד 50 מיליון מוחות ככה, כמו של כל ההייטק, כל המדע, כל הדוקטורים וכולי. 50 מיליון יהודים נוספים. כמה יהודים יש בכל העולם? 13.2 מיליון בכל העולם. תארו לכם שבישראל עכשיו היו עוד 50 מיליון יהודים מוחות, או אפילו בעולם, נגיד שהיו הולכים, טיילים בעולם, מתיישבים. עוד 50 מיליון יהודים זה היה כוח אדיר. כוח אדיר. אבל אין את זה. למה? הפלות. למה נזכרתי בזה עכשיו? אחרי שמפילים ושואבים את החתיכות של התינוקות, מה אתם חושבים עושים בזה? שולחים את זה לסין, והם אוכלים את זה. לא יאומן כי יסופר. כן, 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 כן. הם אוכלים כלבים, אוכלים עכברים, אוכלים חתולים, אוכלים קופים, ואוכלים חתיכות של... תודה רבה. ואוכלים חתיכות של הפלות. מי יכול להאמין כזה דבר? בקיצור, אוכלים כל מה שזז ומה שלא זז. בסין, אני מכיר אנשים שהיו שם, באו לאמריקה. אומרים, אתה נוסע, אתה הולך ברחוב, בא סיני עם אופניים וחבית. פותח את החבית, מלא מלא ג'וקים ותולעים וחרגולים, כולם בתוך החבית. לוקחים ככה כוס, כוס מפלסטיק, ממלאים את הכוס ומשלם כמה פרוטות, והסיני שותה את זה ככה, והג'וקים בתוך הפה והוא אוכל את זה. מיליארד וחצי סינים, תאילנדים, חלק מהיפנים, זה העולם, זה האנשים האלה שממציאים את כל הטלפונים וכל המחשבים וכולי, זה מה שהם אוכלים. מה אומר הקדוש ברוך הוא? תנמיך, תנמיך, לגמרי להנמיך. מה אומר הקדוש ברוך הוא? מותר האדם מן הבהמה עין. אם הייתי רוצה שתהיה בהמה ותאכל תולעים וג'וקים ואכברים, אז הייתי עושה אותך בהמה, כלב. עכשיו זה בסדר, תודה רבה. כלב, גם אוכל את הדברים האלה. אף אחד לא מתפלא שכלב אוכל את זה. אבל הקדוש ברוך הוא אמר ליהודי, אדוני, אתה צריך לאכול רק מה שטהור. כבשים, פרות, גם ציפורים. איזה ציפורים? רק כמה ציפורים ברשימה שהם מותרים. למה? למה הקדוש ברוך הוא עשה את העולם בצורה כזאת? הוא רצה ללמד את היהודים, אני לא רוצה שאתה תאכל חיות שהן רוצחות. אל תאכל נמרים, אל תאכל כלבים, אל תאכל דברים שרוצחים את הטרף שלהם. תאכל חיות שהן נכנעות. למה? מה שאתה אוכל משפיע עליך. תאכל כבש, תאכל פרה. גם צמחוניות, שימו לב, הם לא אוכלים חיות. אלה טהורות, דברים שמתקיפים, ציפורים. ציפורים שמתקיפים, נץ, נשר, כל אלה ינשוף, לא כשר. ציפורים כנועות, כשרות. עורב, לא כשר, מתקיף. נשר, לא כשר, מתקיף. אלה שמתקיפים, השם אמר, אל תיגע בזה, אתה בן שלי. בן של הקדוש ברוך הוא, לך יש מערכת חוקים שונה, יש לך תכלית שונה בעולם. הבעיה היום בעולם שלנו, שרוב האנשים בעולם, כמעט אף אחד לא יודע מה תכלית החיים. אם שואלים בן אדם, תגיד בבקשה, מה תכלית החיים? אף אחד לא יודע. הראשון יגיד, לעשות כסף. השני יגיד, להתחתן, להקים משפחה. השלישי יגיד, להיות שחקן כדורגל. זה החלום שלו, זה התכלית שלו. אם הוא יצליח, יצליח בחיים. אם לא, הוא מתאבד. אין לו חיים, לא רוצה חיים, העיקר שיהיה שחקן. ככה מגיל אפס הרעילו אותו, שהוא חייב לבעוט בכדור יפה, כי אם לא, מה מועיל לו החיים האלה?
יש איזו ילדה, מה התכלית שלך בחיים? רוצה להיות דוגמנית. אם היא לא תהיה דוגמנית, גם תתאבד. לא רוצה לחיות. יש אחד, התכלית שלו להיות עשיר. לא יהיה עשיר, מתאבד. לא רוצה לחיות. בקיצור, אם נחשב את כל סוגי האנשים, כל התשובות שנקבל, אחד, להצליח ועשות כסף, שתיים, להיות בריא, שלוש, להיות שמח, ארבע, להתחתן, להביא ילדים, חמש, יש לך איזה חלום להיות איזה מצליחן בספורט, בערך 10 סוגי חלומות יש לאנשים בכל העולם, יהודים, גויים, אבל אף אחד מהם לא יודע מה תכלית החיים. רוב בני האדם בכלל, איזה פלא מה שנהיה פה בעולם, אין להם בכלל מושג שעכשיו כל שנייה בחיים שלהם הם עוברים על החוק של הבורא, והחלק הכואב בסיפור, שמי שעובר על חוקי הבורא, יש מחיר כבד לשלם על זה. זה הבעיה. אם לא היה מחיר, נו, אז מה קרה? אז יום אחד נהיית חול. אז מה קרה? נהיית חול. אז 70 שנה, מה זה? זה כערף עין. חז"ל אומרים, העולם הזה כערף עין. מה זה ערף עין? רגע אחד של מצמוץ, זה החיים. כך אפילו בן אדם בן 100, תגיד לו אדון מוסקוביץ', תכתוב לנו לפני שאתה עוזב את העולם סיכום חייך. כמה דפים יכתוב אותו אחד? מה אתם אומרים? כמה דפים? כמה כבר הוא יכתוב? נולדתי ברוסיה, הייתי עד גיל מסוים במקום כך וכך. אין פה איפה לשים את זה, פה על הרצפה, תודה. הייתי במקום כך וכך, בגיל כך וכך התחתנתי, בגיל כך וכך עליתי לארץ, נולדו לי 3 ילדים, אני גר בעיר הזאת, עברתי לעיר הזאת, העבודה שלי כך וכך, עשיתי כך וכך כסף, יש לי עכשיו 7 נכדים, היום אני זקן, בקושי הולך, והנה אני בבית חולים, עמוד אחד, 80, 100, 200 שנה. נגמר הסיפור. כך יהודי שחי לפי ההוראות, כך אחד כמו חכם עובדיה, תגיד לו תסכם את חייך. אלפי דפים. חיים מלאים בתוכן. אלפים של אלפים של דפים. כל רגע בחיים זה עולם ומלואו. אנשים, חסדים, הצלת נפשות, דברים מדהימים, ספרים, סוגיות, מפגשים. מה זה? חיים מלאים בתוכן. אדם הרגיל, הוא בכלל לא יודע למה הוא חי. עכשיו תיקח איזה מצליחן שיודע לבעוט בכדור. תסכם את החיים. מה הוא ידבר? הוא ידבר רק על כדורגל. קח לו את הכדורגל מהחיים, אין לו מה לכתוב, אין לו עמוד אחד לכתוב. שום דבר אין לו. רק איך רצתי ובעטתי בכדור. זה החיים שלו. אומרים לו, אבל בשביל זה באת לעולם? אם זה היה תכלית, היית סתם איזה חיה, ספורטאי טוב. החיות יש להם יופי של ספורט. מה? קופצים, רצים מהר, מה התכלית של החיים? פעם היה איזה רב גדול פה, קראו לו הרב שוודרון, זכר צדיק לברכה. הוא היה דרשן חזק, מחשמל. יום אחד, איזה אחד חזר בתשובה, התחיל לבוא לשיעורים שלו. אחרי כמה זמן, פתאום הבחור נעלם. יום אחד הוא לא בא, יומיים, 3. שואר על הרב שוודרון, מה קורה עם איציק? הוא חולה? אמרו לו, כבוד הרב, אתה לא תראה אותו בשבועיים הקרובים. אומר, למה? מה קרה? אומר, יש עכשיו אליפות העולם בכדורגל. כל יום יש משחקים, לא תראה אותו. עד תאריך כך וכך, הוא לא בא. אומר לו, מה זה כדורגל? שואל אותם. אומרים לו, בועטים בכדור, ספורט. איפה הוא גר? נתנו לו את הכתובת. בא אליו הרב, דופק בדלת, נכנס. הוא ראה את הרב, נבעל. וואו, איזה בושות. מה הרץ חיבת הטלוויזיה? כבוד הרב, בבקשה. מה לעשות לרב לשתות? אומר לו, תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. אני רואה שאתה 3 ימים לא בא לשיעור. אתה חולה? משהו לא בסדר? אומר, לא, לא, ברוך השם, אני בריא. נו, אז מה קרה? אומר, כבוד הרב, יש עכשיו כדורגל. אומר לו, מה זה כדורגל? אומר לו, זה 11 אנשים נגד 11, יש להם חתיכת כדור עגולה ככה, מאור, ויש מגרש עם דשא ושני שערים, והם רצים וצריכים להכניס גול. אומר לו, מה זה גול? אומר לו, צריך לבעוט בכדור שייכנס בתוך הרשת. אז הוא אומר, תביא כדור, גם אני יודע לעשות את זה. תביא כדור, תראה איך אני בועט לתוך הרשת. אומר לו, לא, כבוד הרב, זה לא כל כך פשוט. לקבוצה השנייה יש הגנה, שוער, הם התפקיד שלהם להגן, להתנגד לך.
אתה לא יכול בקלות להכניס גול. יש לך התנגדות. אז אמר לו הרב, יפה מאוד. סוף סוף הבנת מה תכלית החיים. בעולם הזה צריך להכניס גול. אבל יש התנגדות, השטן והיצר הרע נלחמים. חביבי, יש לך שוער, יש לך מגן. הוא לא נותן. יש שיעור תורה, אומר לך, יש איזה סרט מטופש. יש איזה דבר מצווה, הוא נותן לך שטויות בראש. מה אתה חושב, הוא נותן לך בקלות? יש אנשים אומרים, תברך אותי שאני אהיה צדיק. תברך אותי שיהיה לי קל. אני פעם אמרתי את זה לרב קוק מטבריה לפני 17 שנה, באמריקה. תן לי ברכה שיהיה קל. אומר, קל מה? אמרתי לו שיהיה קל להתגבר על היצר הרע. אמר לי, זה לא ברכה, זה כללה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, כי אם זה יהיה לך קל, לא תרוויח שום שכר. כי יש כלל ביהדות, לפום צער האגרה. לפי הצער, ככה השכר. אז אם אין שום צער, אין שום שכר. אז מה אתה אומר לי שעכשיו? אחד שבא לעבודה, אומרים לו, כמה שתעבוד יותר קשה, תרוויח יותר. אז הוא בא לרב, אומר לו, תן לי ברכה שלא יהיה לי עבודה. שיהיה קל. אומר לו, מה, טיפש, כשיהיה קשה, אז אתה תרוויח הרבה. מה יהיה קל? מה תרוויח? זה מה שאנשים לא מבינים. התכלית של העולם, אדם לעמל יולד. הקדוש ברוך הוא שם בן אדם פה בעולם, אדם לעמל יולד. כל מה שפיקניק זה נגד התכלית. כל מה שקל נגד התכלית. הקדוש ברוך הוא אומר, כמה שתזיע פה יותר, כמה שתעבוד יותר קשה, כמה שתנצל את הזמן, ככה השכר שלך יהיה יותר גדול ויותר נצחי. אתם יודעים שהרב עובדיה היה נער, הוא שבר את שני הרגליים פעם, במכה. לא קל לשבור שני רגליים, גבס שני הרגליים, ועוד לפני 90 שנה, 80 שנה. אז היה איזה רב גדול אשכנזי שהיה אחד מגדולי הדור, הוא אמר, קחו אותי לבית חולים לבקר איזה ילד ספרדי בשם עובדיה. אז אמרו לו, מה לך ולילד ספרדי? מה עכשיו ילד ספרדי? יש לך זמן ללכת לבקר כל אחד שפצוע? מה? הוא אומר לו, זה לא סתם כל אחד. זה יהיה גדול הדור. אמרו לו, איך כבודו יודע? אתה נביא? יש לך רוח הקודר? איך אתה יודע שיהיה גדול הדור? בן 16. הוא אמר, אני שמעתי איך הוא שבר את הרגליים, אני ברור לי שהוא יהיה גדול הדור. אמרו לו, מה? אמרו, שמעתי שהוא בישיבה רצה להוריד איזה ספר מהמדף העליון. זה גבוה, כמו פה המדפים גבוהים. צריך סולם. אז עלה על הסולם, הוציא את הספר, עיין בספר, הוא עמד על הסולם, ואחרי שהוא עיין כל כך עמוק בספר, הוא בכלל שכח שהוא עומד על הסולם, התחיל ללכת ונפל. התהפך עם הסולם ונפל מגבוה, ונשברו לו שני הרגליים. ילד בן 16 שבמקום לבעוט בכדור, כמו הילדים פה בשכונה, הראש שלו בספרים, עד כדי כך שהוא שכח מה עכשיו, אם הוא על סולם או לא, חייב שיצא ממנו משהו גדול. ויצא בדיוק מה שהוא אמר. הבנתם? זאת אומרת, מי שמבין מה תכלית החיים, הוא לא מבזבז דקה. מה ההבדל בין הרב עובדיה לכל התלמידים האחרים שהיו איתו בתלמוד תורה? הרי רובם אף אחד לא יודע מי הם בכלל. מה, מי שקרא את סיפור חייו יודע. הם למדו רק בשיעורים, הוא למד גם בהפסקות. זה היה הבדל. הם למדו גם, אבל הפסקה, כדורגל. הפסקה, טיולים. הוא אמר, אין זמן לבזבז בעולם. צריך לנצל כל רגע. כל רגע לנצל. יש אחד, הוא בא לרב משה פיינשטיין, זצ"ל, באמריקה. הוא היה גדול הדור. אומר לו, כבוד הרב, יש כאן איזה אחד חולה במחלה, ונאבק על חייו. כל אחד מאיתנו תורם לו איזה משהו לרפואתו. זה יגמור מסכת קידושין, זה יגמור מסכת ברכות, זה קיבל על עצמו לקרוא את כל התהילים שלוש פעמים, זה החליט עכשיו ללכת ולהפיץ הלכות לשון הרע לרפואתו, זה ככה, זה תורם כסף לזה, זה אומר לו הרב, אני תורם דקה אחת מהלימוד שלי לרפואתו. אז הבחור הזה היה עמום. אומר, אני אומר לו, זה תורם מסכת, זה תורם מסכת, זה לומד חודש, זה לומד חודש. הוא אומר לי, אני נותן דקה. אומר לו, כבוד הרב, דקה רק? אומר לו, אתה יודע מה אני עושה בדקה? איך אני, כל דקה אצלי מנוצלת? אני נותן לו דקה, מה זה צחוק? דקה של לימוד תורה? אנשים ידעו להעריך מה זה התורה. בכל זאת, נחזור לנקודת ההתחלה. מי כאן חושב שיודע מה תכלית החיים?
הנה, רוב האנשים פה, אני מתאר לעצמי, שומרי שבת. אז הנה, בן אדם ששומר שבת כך וכך שנים, מסתם הוא גם שומע שיעורי תורה. אז תגידו לי אתם, מה תכלית החיים? מה התכלית? הנה, עכשיו הקדוש ברוך הוא נותן לך בחינה. שאלה ראשונה, מה תכלית החיים? עבד השם. יפה, מה עוד? אני אתן לכם רמז. כתוב בגמרא, כשאדם נפטר, שלוש שאלות ראשונות ששואלים אותו ביום הדין הם ככה. א', האם קבעת עיתים לתורה? ב', האם נסעת ונתת באמונה? היית בן אדם ישר, ביזנס, עבודה, הכל אצלך ביושר? ודבר שלישי, האם ציפית לישועה? אלה שלושת השאלות הראשונות, משמע זה הכי חשוב. אז אחד שאל, יש איזה אחד שאל, רגע, כבוד הרב, זה שואלים כל יהודי או שרק את אלה שהיו בישיבה? שהם לומדים תורה, אז רוצים לראות שהם התמידו כל יום לומדו תורה, אבל אחד שהוא פועל, אין לו זמן לתורה, או בכלל עם חילוני, מה אתה שואל אותו, קבעת עיתים לתורה? או בכלל לא מאמין בתורה, מה שואלים אותו עכשיו, האם קבעת עיתים לתורה? משיח הוא צוחק שאומרים לו משיח. משיח, איזה ציר. מי מאמין בכלל? אתם מדברים איתי על הדברים. מה עכשיו אתם שואלים אותי כאלה שאלות? שאלו אותי למה הרבצתי לאנשים. שאלו אותי למה הייתי גנב. זה כן, כי זה אני יודע שזה לא בסדר. שאלו אותי שאלות שנוגעות אליי. שאל אותי למה עיקיתי את אשתי. שאל אותי למה הייתי אבא אכזר. שאל אותי למה הייתי נוכל וגנבתי מהאנשים את כל הכסף. שאל אותי את זה. מה אתה שואל אותי עכשיו? משיח, תורה, שבת, מה לי ולזה? אז אחד שאל, אומר עכשיו אחד כמו דוד בן גוריון, מגיע לשמיים, מה שואלים אותו? שואלים אותו אם קבעת עיתים לתורה, הרי הוא היה קומוניסט. קומוניזם זה אנטי דת, הם לא מאמינים בדת בכלל. אף על פי שהוא היה יותר דתי מהרבה מהדתיים של היום, מי שקצת קרא את הכתבים שלו ושמע את הרעיונות שלו, למרות שהוא הכריז על עצמו כקומוניסט, למשל, הוא כתב על קדושת השבת, שבארץ צריכים לשמור שבת. הוא זה שנתן פטור לתלמידי ישיבות, שישבו וילמדו תורה. זאת אומרת, אף על פי שהוא היה במונחים של התורה כופר, הוא הרבה יותר טוב מהכופרים של היום. הרבה הרבה יותר. דרך אגב, הוא גם היה הרבה יותר ימני, אפילו מנתניהו וחבריו, למרות שהוא הוכרז אז כשמאלני. הם היו מערך, שמאל. השמאל בזמנו, תקראו את הרעיון האחרון שפרסמנו בפייסבוק איתו, בדעתו על הערבים. הוא מדבר לא פחות מבנט. והוא היה נחשב שמאלני אז, אז מעניין מה היה ימני אז. פעם לאנשים היה יותר שכל מסתבר. הם הבינו את המציאות יותר מהיום. היום זה הכל דמיונות. כל אחד חושב שאפשר להגיע פה להסדרים. אבל נחזור לעניין. אז שאל אותו את הרב, מה את בן גוריון שאלו? אומר התלמיד, צריכים לשאול אותו למה הוא נתן פקודה שירו על אלטלנה והרגו שם 16 יהודים. זה צריכים לשאול אותו. איך הלב שלך נתן שירו על יהודים שבאו באונייה והרגו אותם? נתת לרבין פקודה ורבין ירה הרג אותם. איך אתה ישן עם זה בלילה? זה מה שצריכים לשאול אותו. מה שואלים אותו עכשיו על התורה? אמר לו הרב, שואלים אותו על התורה ושואלים את כולם על התורה. וגם את תומי לפיד שאלו על התורה. את כולם. מה? אם היית קובע עיתים לתורה, לא היית רוצח, ולא היית גנב, ולא היית קומוניסט, ולא היית יורה על אף אחד, התורה הייתה משנה אותך. אור שבא מחזירו למוטב, התורה אוכלת, הורגת את היצר הרע. אז תשאלו אותי, רגע, רגע. אבל הנה, יש דתיים שהם גם גנבים. חסר דתיים שמקללים, חסר דתיים שלא מתנהגים יפה, וכבר היה אחד עם כיפה גם שרצח. אז איפה מה שאתה אומר? זה לא עומד במבחן המציאות. קודם כל צריכים לדעת, לא כל מי שיש לו כיפה הוא באמת דתי. זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, גם אם הוא באמת דתי, לא כל הדתיים לומדים תורה כל יום. לפעמים כן, שלושה ימים לא. יום כן, ארבעה ימים לא. שעתיים כן, שבועיים לא. הוא לא לומד קבוע. זה כל הנקודה פה. קבעת עיתים לתורה, כוונה קביעות, על זה הדגש. לא יום אחד למדת, שבועיים נחת. אם קבעת כל יום, כמו שאתה קובע עיתים לאכול כל יום, יש מישהו ששוכח לאכול? באוכל כולם מבינים.
בוקר, צהריים, ערב, כמו שעון. אבל בתורה, אם מזדמן, מזדמן. אם לא, לא. אם הרב יקרא לי, אני אלך. אם לא, לא. אז ממילא בן אדם, אפילו שיש לו כיפה, אפילו שיש לו זקן, הוא לא לומד. הוא לא לומד. זה עם הג'ינס והסנדלים שכן לומד. היום הוא יותר צדיק ממנו, כי אין לו יצרים כמו להוא. וזה מה שאנשים לא מבינים. הם חושבים, ברגע שנהייתי בעל תשובה, אז אני כבר מסודר. הנה, אני צדיק. זה לא עובד ככה. זה כל יום מבחן מחדש. עכשיו אני אגיד לכם מה תכלית החיים. בואו נתחיל לעשות סדר בדברים. אתם יודעים, ביהדות, אנחנו רואים, כל מקום שאתה הולך, אתה שומע קדיש. כל מקום, תפילה קדיש, אחרי לימוד תורה קדיש, לוויה קדיש, אזכרה קדיש. מה זה הקדיש הזה? כל מקום קדיש, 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 מיליוני פעמים בשנה קדישים בעולם. מה דחפו את זה בכל פינה, את הקדיש הזה? מה הסוד של הקדיש? הקדיש זה הסוד של הבריאה, של העולם. בתוך הקדיש יש את הסוד של העולם. העולם מחולק לארבע קטגוריות. יש את הבורא, שהוא הבוס, יש את העולם, יש את בני האדם, ויש את תכלית החיים, תכלית הבריאה. זה ארבע דברים, תזכרו, בורא, עולם, אנשים, ותכלית העולם, תכלית החיים. זהו, ארבע דברים האלה. מה הם? בואו נראה. הקדיש מתחיל, התגדל והתקדש מרבה, אז כולם עונים אמן. אז מדברים על הקדוש ברוך הוא, שהתגדל שמו, אוקיי? מדברים על השם, זה הקטגוריה הראשונה. עוברים לקטגוריה השנייה, בעלמא דיברה כירותה, בעולם שברא כרצונו, מדברים על העולם, אז כולם עונים אמן. אחר כך בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, מדברים על האנשים, בפרט על עם ישראל. אז ממילא כולם עונים אמן, זה קטגוריה שלישית, שזה בני האדם. והקטגוריה הרביעית זה תכלית החיים. כולם צועקים ביחד, יהא שמי רבה מברך לעלם, לעלמי, עלמיה, מתחילים, התברך, והשתבח, והתפאר, והתרומם, והתנשא, והתאדר, והתעלה, תראו כמה, והתעלל שמו של הקדוש ברוך הוא. ואיך זה יקרה? אך ורק על ידי היהודים. אם היהודים יחיו לפי ההוראות. בעיה שהיום לא כולם חיים לפי ההוראות. אם היהודים חיים לפי ההוראות, כל העולם המום, כמו שכתוב בתורה, שהגויים יראו את החוקים האלה, הם יגידו, עם חכם ונבון. התפעלו. אז אני אשאל אתכם שאלה. אם גויים יראו שהיהודים עושים כל מיני מצוות מוזרות, הגויים יגידו, לא רק שלא התפעלו, יגידו, אלה משוגעים אלה. נגיד עכשיו הגויים עוברים ברחוב, רואים אותנו עם לולבים בסוכות. או שנה בסוכה ברחוב, עוברים איזה כמה אחמדים, מסתכלים ככה, רואים את היהודים עם הלולב, מה יגידו? משוגעים אלה. מה הם עושים עכשיו עם העלים האלה? נכון או לא? אותו דבר באמריקה. או שיראו עכשיו איזה מיליונר יצא מהווילה שלו בניו יורק, 20 מיליון דולר וילה, יושב בסוכה של 200 דולר. עם החליפה וזה, יש לו בית כאן 20 מיליון דולר, או יושב שם בסוכה. יגידו, איזה משוגע זה, מה? מה עזב את הבית ויושב בסוכה, לא? או שיראו אותך בשדה תעופה עם הקופסאות. פעם אני התפללתי בשדה תעופה, בא לי איזה אפריקאי שחור. איך שהתחבאתי שלא יפריעו לי, מצא אותי. התחבא איזה פינה, ככה. שעה בפנים שלי מסתכל. עכשיו הוא מנסה לדבר איתי, אני עושה לו, לך, לך, שב שם. לא, שעה לא זז. עד שלא גמרתי להתפלל, אתה חייב להסביר לי מה אתה עושה. מה זה? אתה יהודי, נכון? תסביר לי מה זה, משתגע. אבל בתכלס, הוא היה צריך להגיד מה זה, משוגע זה, מה הוא קושר את הדברים האלה על הראש? אז מה כתוב בתורה? מה הסוד? הרי השם יודע יותר טוב מאיתנו. הוא ברא גם את הגויים, לא, הוא יודע מה הגויים יחשבו. באמת המציאות מראה, כשהגויים רואים חרדים ודתיים, הם מתפעלים. זה פלא. פעלים. השאלה למה? השכל המחייב היה שיגידו שאנחנו לא נורמליים. אז למה הם מתפעלים מאיתנו? התשובה, אני אסביר לכם את הסוד. יש אנשים מנסים להגיד, התורה
היא לא מבורא עולם. זה הרבנים כתבו. כל אחד בא, הוסיף משהו, נהיה תורה. עכשיו, שבן אדם כותב ספר, הוא כותב דברים שהם הגיוניים לבני אדם, או דברים שהם נגד ההיגיון. אם אני רוצה לבלף את העם, רוצה לעשות את עצמי נביא, סתם, ממציא עכשיו ספר. אני עכשיו אכתוב ספר שאנשים יאהבו ויגידו איזה חוכמה, איזה היגיון, איזה דברים חכמים, או שאני אכתוב דברים שאנשים יכעסו עליי ויגידו, מה זה החוקים המוזרים האלה? מה הבאת לנו את כל השטויות האלה? מה זה עכשיו אכפת לך אם יהיה פירורי לחם שבוע בשנה בבית? מה אכפת לך אם יש איזה יונה בקן לגרש אותה ולקחת את הגוזלים? מה הדברים האלה? מה אכפת לך עכשיו להחזיק איזה עמור, איזה לולה ולעשות ככה? מה זה מעניין אותך הדברים האלה? אז נכון שבן אדם לא ימציא כאלה דברים, כי בן אדם שממציא בלוף, למה הוא ממציא את הבלוף? א', כבוד, ב', כסף, ג', רוצה שיזכרו אותו בהיסטוריה, ד', יש לו רדיפת שלטון, רוצה להשתלט על העם, ה', הוא חושב שהוא הכי חכם. מה כבר יכול להיות הבלופר? איזה סיבה יש לבלופר להמציא דת שהיא שקר? אמרתי, כבוד, כסף, מעמד, רוצה שיזכרו אותו בהיסטוריה, והוא חושב שהוא הכי חכם, יש לו תאוות שלטון. זהו. אין עוד סיבה אחרת לנוכל להמציא שקר. אין. זה או זה, או זה, או זה, או כל השישה ביחד. עכשיו, איך ייתכן שבתורה כתוב שמשה כותב על עצמו קודם כל שהוא מגמגם? כבד פה וכבד לשון. מה אתה צריך שיזכרו אותך כמגמגם? דבר שני, כותב על עצמו שלא נכנס לארץ, שנענש. דבר שלישי, כותב על הבנים שלו שהם לא היו כל כך מוצלחים, שלא היו רואים לרשת אותו. דווקא יהושע ירש אותו, והוא רצה שהבנים שלו ירשו, והשם אמר לו, הם לא מתאימים. בקיצור, משה כותב על עצמו הרבה דברים שליליים בתורה. כותב על עצמו כל מיני דברים שאדם אחר היה מחביא על עצמו, לא היה רוצה שהעולם ידע את זה, זה א'. דבר שני, אדם שהוא בעל מעמד, שהוא נהיה מנהיג, מה הדבר הראשון שהוא עושה? מיד משריין לכל הקרובים שלו אדמות, תפקידים, כספים, תקציבים, כל פוליטיקאי, איך שמגיע לסררה, קורא לאח שלו, קורא לאחיין שלו, קורא לחבר הכי טוב שלו, מסדר להם ג'ובים. כל העולם זה ככה, לא רק כאן. זה המציאות של העולם. איך משה קיבל ג'וב? כל השבטים קיבלו נדלן בארץ הקודש, נדלן ששווה מאות מיליארדי דולרים היום. איך אמר לי יוחנן, מעבירים את הבסיסים לדרום. כל הבסיסים שבתל אביב, למה האדמות שם שוות מיליארדים. יבנו שם בניינים, כל דירה מיליוני שקלים. מה הם צריכים בסיס שם? יעבירו את הבסיסים למדבר, שם לא שווה האדמה הרבה. ככה המדינה, הצבא, הרוויחו מאות מיליונים או מיליארדים. היגיון. אבל השבטים קיבלו את האדמות האלה בארץ. כל השבטים קיבלו אדמות. איזה משפחה לא קיבלה? משפחה של משה, שבט לוי, לא קיבלו. אמרו, אתם תגורו פה, אתם תגורו שם, אתם תגורו בערי מקלט. לא קיבלו. והכי מעניין, שחצי, אם לא יותר, מהמצוות, לא רק שהן לא הגיוניות, הם נגד השכל. אז מה הוא הרוויח בזה? כל הקורבנות למשל. איזה אדם ימציא מצווה של קורבנות? מה אתה מרוויח מזה? קודם כל שורפים מיליוני דולרים כל חודש סתם. דבר שני, צער בעלי חיים. הורגים סתם כבשים ופרות כל הזמן. מה יוצא לנו מזה? גם אם, רובם גם אפשר לאכול אותם. שורפים וזה ו... מה הרווחנו מזה? העם מתמרד, מה? כל דבר קטן, כבש, קורבן חטאת, זה עומד בתור. עכשיו לא לשכוח, בזמנם זה לא היה כמו היום, אתה נכנס למרץ הזה שלך תוך שעה אתה בירושלים, כביש 6. אז מה, היו באים עם עגלה וחמור, מצפת לירושלים שבועיים דרך, בחושך, בלי כבישים, גלגלים נשברים בדרך, צריך להחליף גלגל מעץ, לתקן, זאבים, גויים, שודדי דרכים, לקחת איזה כבש איתך, לתת לו לאכול שבועיים בדרך, להגיע לירושלים, לעמוד בתור. הכהן אומר, אדוני, תעמוד בתור, עוד לא הגיע, 4-5 שעות, אתה משתגע, הכבש גם כן עשה לך חור בראש. כל זה על טעות אחת שעשית בשבת. הוצאת גרגיר של לימון מהסלט,
גרגיר של לימון, כבס עכשיו, שבועיים הלוך, שבועיים חזור, בינתיים המסעדה שלך פשטה רגל, העסקים מדרדרים, חודש אתה לא בעבודה, הלך הביזנס. חילול שבת אחד בטעות. מה הרוויח בזה משה? מה הרוויח? אם הוא היה נוכל, מה עכשיו אכפת לו? יקחו כבס, יבואו לבנות, מזבח, מה זה כל זה? ועוד בסוף, ככה קצת דם, שים על האוזן, שים קצת דם על הבוהן, מה זה כל זה? מכאן רואים שהתורה שלנו היחידה שהיא מעל ההיגיון של בני האדם. כל הדתות האחרות, מה שמבינים אנשים, כתוב. אצלנו 80% מה שכתוב נגד השכל האנושי. שרואים מכאן שאדם בשר ואדם לא כתב את הדברים האלה. רק מישהו שהוא הרבה מעבר ליכולת השכלית שלנו, כמו שכתוב בתורה, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכיי דרככם. להשוות ביני לביניכם זה כמו להשוות בין נשר לתולעת. ככה כתוב. אתה יכול להבין את בורא עולם. אתם יודעים מה זה בורא עולם? בואו אני אסביר לכם בשנייה. אם עכשיו איזה סיני בשכונת התקווה נתן סתירה לאיזה אפריקאי, רבו על, לא יודע, על כסף. אם את הפעולה הזאת בורא עולם פספס, זאת אומרת, הכל הוא רואה, כל הפעולות, כל התאונות, כל מה שקורה, שערות, טבע, עלים נופלים מהעצים, אנשים מעבירים צ'קים, כסף, מזומן, כל מילה שנאמרת בעולם, הכל זורם אצלו שהוא מחשב כזה סופר פאוור, מחשב רוחני. כל פעולה בעולם הוא חייב להיות משגיח. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. הוא חייב לראות את כל הנתונים, כי כל נתון הכי שולי יכול להשפיע על כל הבריאה. זה נקרא אפקט הפרפר. שמעתם על זה? אפקט הפרפר מזיז את הכנפיים פה באפולה, זה יום השפיע על אנשים ביפן כעבור כמה ימים. זה משפיע על כל העולם. דבר מוליך לדבר. עכשיו נגיד, הסיני נתן אגרוף לאפריקאי, ואת הקטע הזה הבורא עולם פספס. כבר זה משפיע על כל העולם, זה יכול שכל העולם יחרב. למה? אין כבר צדק בעולם. מספיק שפספסת פעולה אחת, אתה כבר לא יכול לשפוט את העולם בצדק, כי יש לזה תגובת שרשרת. עכשיו שיבוא ההוא ויחזיר לו אגרוף, הרי אתה פספסת את האגרוף הראשון. אז ממילא האגרוף השני, אתה לא יודע שזה תוצאה כאגרוף של הראשון, אז אתה שופט אותו בחומרה, למרות שלא כל כך הגיע לו, אולי זה ההגנה עצמית, כי לא ראית את האגרוף ההוא. ממילא אתה מעניש אותו, והילדים שלו נאנשים סתם, והנכדים נאנשים, והשכנים, ואחד נתן צ'ק, חזר הצ'ק, זה משפיע על כל העולם. אי אפשר שהבורא יפספס פעולה אחת בעולם. כדי לשלוט בכזו בריאה, חייב שכל הזמן, כל הפעולות נרשמות, והכל מדוד על חוט השערה. אז מה אנחנו? אנחנו פעולה אחת לא יכולים לעשות. שני פעולות בן אדם יכול לעשות. פעם היה רב אחד שהוא היה נדיר. קראו לו רבי חיים אויזר. הוא היה הרב האשכנזי הראשי באירופה. מה היה מיוחד בו? הוא היה יושב בשיעור, היה לו 12 תלמידים מסביב לשולחן. הוא היה מדבר עם כל תלמיד בגמרא אחרת. למשל, נגיד שהתלמיד הראשון קוראים לו אברהם. אז אברהם עכשיו במסכת שבת. אברהם מתחיל לקרוא איזה משנה במסכת שבת, למת את מלאכות האסורות בשבת, ומתחיל לקרוא את הגמרא, והוא מדבר איתו, הוא עונה לו, אומר לו כך וכך, שואל אותו קושייה, עובר לשני. עכשיו השני בכלל במסכת קידושין. מדבר עכשיו על קידושים של אישה. הוא מדבר איתו, עובר לשלישי, השלישי בכלל מדבר איתו, מסכת בבא מציעא. מדבר איתו, הולך ככה, נותן 12 שיעורים ביחד. בלי להתבלבל מי אמר מי, כל דעה. ועוד בן אדם עומד לידו ושואל אותו שאלות. וזה אחד יעיד, אחד מהרבנים, שהיום הוא בן 100, שכחתי את שמו, חי עדיין בארץ. שראה אותו בילדותו, מעיד שהוא נכנס לחדר, ומישהו היה מתקיף אותו בשאלות, והוא גם עונה לו תוך כדי שהוא מוסר 12 שיעורים ביחד. שומעים? אומרים עליו שהוא היה כותב בשני הידיים, בשני שפות, באותו זמן. כאילו יש לו שני מוחות. איך אפשר לכתוב שני דברים? ביד אחת אתה כותב אנגלית, יד שנייה אתה כותב עברית או יידיש, ואתה כותב את שניהם בשני עניינים שונים באותו זמן. איך אפשר? אנחנו לא יכולים שני פעולות לעשות, משתגעים, מתבלבלים. אבל היו כאלה אנשים. פעם אחת
בא איזה זקן פה בפתח תקווה, מחר אני אהיה בפתח תקווה בערב, בעזרת השם. בא איזה זקן פה, בן 83, מעשה שהיה פה בארץ לפני כמה שנים. באמצע השבוע לקחו אותו לבית הכנסת. פתאום הגבאי ראה פרצוף חדש, לא ראה אותו מעולם. אומר לו, הנה תעלה לתורה, בוא. נותן לו עליית שלישי. הזקן עלה לתורה, פתאום אמר, ברכו את השם המבורך, התחיל לבכות. לא סיים. בוכה ככה, בן אדם בן 83 בוכה, זה קורע את הלב. מה קרה, אדוני? אתה בסדר? ככה, בוכה, בוכה. שב, שב, תירגע, מה קרה? אומר, נזכרתי עכשיו בכללה שהרב קילל את אבא שלי. אומר לו, חס וחלילה, איזה רב קילל את אבא שלך? אומר, כן, כן. אומר, מה? אומר, שהיה לי בר מצווה, אבא שלי הכניס אותי לבית הכנסת לעשות בר מצווה. והרב שמה שאל את אבא שלי, מי זה הילד הזה? איך זה שהוא לא אצלנו בתלמוד תורה? אז אבא שלי אמר, אני לא רוצה שיהיה בתלמוד תורה, אני רוצה שיהיה דוקטור. פה הוא לא יוכל להיות דוקטור. שלחתי אותו לבית ספר של הגויים. אז הרב אמר לאבא שלי, איך אתה לא פוחד על הנשמה שלו? הוא יתבולל, הוא יהיה גוי בסוף. תחתן עם גויה, מה? אומר לו, לא, לא. אני רוצה שיהיה שמה, שיקבל השכלה. אז הרב אמר לו, אם אתה לא תכניס את הילד מחר בבוקר לתלמוד תורה, אל תתפלא אם פעם הבאה שהוא יראה את התורה, זה יהיה בעוד 70 שנה. הזקן אמר, היום זה היום הולדת שלי, אני בן 83, זה היה בבר מצווה שלי, היום זה 70 שנה, במקרה הוא הביא אותי לפה. לא ידעתי אפילו שבאים לבית הכנסת. אז הרב של הבית הכנסת בפתח תקווה קיבל הלם, אומר לו, מי זה היה הרב הזה שאמר לאבא שלך כזה דבר? אומר לו, קראו לו רבי חיים אויזר. הרב שמע ככה, כמעט התעלף. עכשיו הרב של הבית הכנסת התחיל לבכות. מה קרה, כבוד הרב? כל המתפללים שם עמומים. אומר לו, מה קרה, כבוד הרב? אומר, מה, אתם לא מבינים מה קרה פה? הבית כנסת הזה קוראים לו בית כנסת רבי חיים אויזר ברחוב רבי חיים אויזר בפתח תקווה. 70 שנה אחרי הקדוש ברוך הוא גלגל שהזקן הזה בן 83 לא ראה את התורה 70 שנה, גלגל אותו לאיזה בית כנסת? על שם אותו רב שאמר מילה יצא לו מהפה. אתם יודעים, הרב עובדיה, הוא עשה כל מיני גזרות מסוימות שאנשים לא יודעים. ואנשים אומרים, זה מדוד, הוא ממש ריפא הרבה ילדים שהיה להם אובססיה. יש אנשים, יש להם מחלת נפש, הם אובססיביים. אתם יודעים מה זה אובססיבי? למשל, הוא עושה נטילת ידיים, מנגב את הידיים, בא לשבת, עוד פעם הולך לעשות נטילת ידיים. 100 פעמים. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. נכנס למקווה, היה לי פעם אחד כזה בבית. נכנס למקווה, יוצא, מתחיל להתלבש, מוריד את הבגדים, עוד פעם נכנס למקווה, מהבוקר עד הלילה, הוא כל היום, הוא יישאר שם שבוע. הוא נכנס, יוצא, נכנס, יוצא, עד שלא באים, לוקחים אותו בכוח. אז אומרים, הביאו איזה ילד לרב עובדיה, ילד מסכן, דתי, אבל יש לו את המחלה הזאת. אז הרב עובדיה אמר לו, אני גוזר עליך לעשות רק פעם אחת נטילת ידיים, אתה שומע? ככה אמר לו, אני גוזר עליך. ילד, ילד יש לו מחלת נפש. אומר לו, אני גוזר עליך כל דבר, רק פעם אחת תעשה. שמעת אותי? גם אם אתה חושב שצריך לעשות עוד פעם נטילת ידיים, אני גוזר עליך פעם אחת תעשה. כל הרופאים, שום דבר לא יכלו להציל אותו. משפט אחד הוא אמר לו, הילד עברי. הפסיק. פלא פלאים. וידוע המעשה הענק שהיה, זה אחד המעשים הכי מזעזעים שהיו. אחרי המלחמה, מלחמת יום כיפור, לפני 40 שנה, הייתה איזו עיתונאית בידיעות, עיתונאית פה בארץ, שהיא ראתה שיש הרבה נשים שהבעלים שלהם נעלמו, או מתו, או בשבי, לא יודעים. אז באים לחכם, לרב עובדיה, שיתיר אותם, עגונות. חלק הוא מסכים, חלק לא, לפי העדויות. אז באה איזה אחת, היא אומרת לה, הייתי אצל הרב, הוא נתן לי מכתב שאני יכולה להינשא. אז העיתונאית אמרה, מה זה הרב? מה, הוא אלוקים? מאיפה הוא יודע עכשיו איפה בעלך? אנחנו נעשה לו תרגיל.
הלכה, התחפשה לאלמנה, יעני, בעלה נעלם במלחמה, נכנסת לרב, ככה עושה הצגה, בוכה, בעלי נעלם מאז המלחמה, אין שום זכר איפה הוא. התחיל לברר שמות, עניינים, שואל איך זה היה וזה, נתן לה מכתב, אמר לה, מותר לך להינשא. היא אמרה, גמרתי אותך עכשיו, נפרסם בעיתון, כל הרבנים זה בלוף. אז היה טלפונים ככה, ציבוריים עם הסימון, כן? היא באה לטלפון, לא היה פלאפון, לא כלום, מטלפנת למערכת של העיתון, 5 דקות אחרי שקיבלה את המכתב. היא מבקשת את בעלה, הבן אדם בקו השני קיבל הלם. אומר לה, לא יוצאים לו המילים. מה, דבר, איפה בעלי? אני מצטער להודיע לך שלפני כמה דקות קיבלנו בשורה שהוא נהרג בתאונת דרכים. איכשהו נתן לה את המכתב ביד שהיא מותרת להינשא לבן אדם אחר, בעלה מת. מעשה בדוק שהיה. תראו מה זה כוח של חכם. מעשה שהיה פלא פלאים, פלא פלאים. אבל מה? כמובן שיבואו הכופרים וימציאו סיפורים, וזה כדי לערער על הנס. ככה זה עולם כמנהגו נוהג. שום דבר לא השתנה ולא ישתנה לצערנו הרב. אז התחלתי להסביר, תפקיד של היהודי בעולם לקדש שם שמיים ברבים. כותב הרמב״ם שיהא שם שמיים מתאהב על ידך. שרואים איך אתה מתנהג, החילונים אומרים, אתה יודע מה? אין מה לדבר, הדתיים האלו אנשים לתפארת. תראה איזה יופי, איזה סדר, איזה ניקיון, איזה נימוסים, איזה התנהגות, איזה יושר, איזה עבודה, איזה חרוצים, איזה בעלי חסד. לא תמיד זה המציאות לצערנו הרב, יש ויש. אבל אם יהודי מתנהג לפי ההוראות, אין מציאות שהחילוני לא יתאהב ביהדות. מה השאלה בכלל? החילונים למשל, שהם רואים את אנשי זקה אוספים חתיכות של גופות ברחוב, מתפעלים. מי מוכן לעשות כזה דבר? עוד בחינם, ועוד באמצע הלילה, ועוד על חשבון החיים שלך, ועוד יש לך תינוק בן יומיים בעריסה, ועכשיו אתה הולך לאסוף חתיכות, מי יכול לעשות כזה דבר? מה עם כל הרחיצת מתים? היה לי באמריקה איזה תלמיד, מיכאל ביטון קוראים לו. בחור מרוקאי, אבל אמריקאי. זאת אומרת, הוא כבר מגיל אפס בגיל באמריקה. עדין נפש, מאוד מאוד עדין נפש. איך הוא חזר בתשובה, אתם יודעים? הוא חי בפלורידה. יום אחד איזה אחד מחברת קדישה שהכיר אותו, הוא חילוני בכלל היה, הוא לא יודע כלום, הוא גדל כמו גוי. אומר לו, מיכאל, מייקל, אתה רוצה להתנדב לילה אחד בשבוע בחברת קדישה? מרוב שהיה לו לב טוב, הוא אמר, מה אני צריך לעשות? אומר לו, לרחוץ מתים שימותו באותו יום, לפני הלוויה, טהרה. הוא חשב, לא הבין בדיוק למה הוא נכנס. אמר, כמה זמן? אומרים לו, כמה שעות, לילה, פעם בשבוע. אומר, בסדר. אז הוא מספר לי שלקחו אותו לילה ראשון שהוא התנדב. פתאום בלילה שהוא התנדב מת איזה מיליארדר יהודי טייקון שווה מיליארדי משהו מפורסם בעולם הביזנס מת והביאו אותו לחדר מתים וכולם הכירו מי זה הוא אומר אני לא מאמין זה אני רואה אותו בעיתונים עכשיו אני צריך לרחוץ את הגופה שלו אז הוא אומר התחלתי לחשוב מה זה בן אדם אני רואה את המיליארדר הזה שוכב היה גם צעיר לא הגיע לגיל 60 אפילו אמרתי, אני צריך לרחוץ אותו ולהחזיק את הגופה ולשפוך את הדלי וזה. זה נתן לו חומר למחשבה. מפה ההתעוררות שלו הייתה מהירה עד שהגיע אלינו לישיבה. תראו אותו היום איזה רב תלמיד חכם צדיק יסוד עולם. עבירה אחת הוא לא עושה בשנה הבחור הזה. אין לו, כאילו שאין לו יצר הרע. תראה מה זה, אם אחד כזה, אם כל החרדים היו כמו הבחור הזה, לא היה נשאר חילוני אחד פה במדינה. איזה סיבה אל החילוני לסנוע חרדי, אם הוא כל הזמן חייך אליו, כל הזמן עוזר לו, כל הזמן מדבר אליו יפה, הוא אף פעם לא עושה שום דבר להכיס אותו, הכל 100%, נותן לו כבוד, מצוין, אז 90% מהחילונים, הם אומרים, אתה יודע מה, הם יותר טובים מאיתנו. פעם אמר לי, זה אחד חכם, אני אמרתי בדרשה, תראו מה הולך בארץ, איזה הסתה יש נגד הדת. כל דבר קטן שחרדי עושים, מבליטים את זה בכל עיתון 100 פעמים, חילוני יעשה אותו דבר, הם לא מעניינים, לא מעניין אותו בכלל לכתוב על זה. אבל אם זה חרדי, מהר מהר תביא. אז אחד אמר לי משפט גאוני, אומר לי, ברוך השם שזה ככה.
אמרתי לו, מה גם, אתה נהיית שמאלני, מה זה ברוך השם זה ככה? הוא אומר לי, אתה לא מבין, ביום שהחילונים יפסיקו להתלהב מזה שחרדי נתפס על גנבות או על הונאה או על לא יודע על מה, זה הסוף שלנו. סימן שפשטנו לגמרי את הרגל. מבחינתם חרדים וחילונים זה נבלה וזה טרפה, ככה הם יגידו. אנחנו לא בסדר ואתם עוד יותר גרועים. זה הסוף שלנו, אומר. כל עוד הם מבליטים את זה בעיתונים, כיוון שחורה להם. אני לא חי לפי חוקי התורה, בסדר. לא עשיתי את עצמי צדיק, אני לא קורא לעצמי רב, לא גידלתי זקן, לא שם כיפה, לא כלום. אבל אתה חי לפי התורה ואתה כמוני? זה אני לא מוכן. יש איזה אחד, בחור ישראלי, גם היה תלמיד שלי, בריון, מטר 94 ככה, בנוי טוב טוב. פעם אחת בטעות עשה לי ככה, שבוע כאב לי הצלעות. מרוב שהוא בריון. ככה, מכה קטנה. אז הוא, לפני שחזר בתשובה, היה עובד בחנות לסרטים מלוכלכים. זו העבודה שלו, חילוני. במנהטן. יום אחד, נכנס איזה חרדי כזה, ככה, קיפל קצת את הזקן, החביא קצת את הפאות, כאילו להוריד מהנזק. אומר לו החרדי, מה יש לך פה, מה יש לך שם? דבר איתו באנגלית. הוא אומר לו, יש לי דברים מיוחדים בפנים, בוא אני אראה לך. החסיד הזה נכנס איתו בפנים, תפס אותו מהזקן, הרים אותו באוויר, בשנייה הוא מרים אותו. הוא אומר, הדבקתי אותו ככה לקיר, בום! הראש שלו נכנס בקיר. אמרתי לו, אם אתה עוד פעם תיכנס לחנות הזאת או לחנות כזאת, אני אקרות לך את הראש. מה אכפת לך, מה? אני מביא לך ביזנס. הוא אומר לו, ביזנס תביא, אתה יודע למי. אתה לא מתבייש? הוא נראה כמו גוי הבחור. הוא חילוני. הוא נראה, מה, עכשיו אמריקה? בכלל, הוא לא ידע שהוא יהודי. אומר לו, בושה וחרפה, תתבייש, אומר לו. אז הוא אומר לו, אז החסיד אמר לו, ומה איתך? אתה כל היום פה. אומר לו, אני לפחות לא עושה הצגות שאני צדיק. אני יודע מי אני. שומעים? זה המציאות. כי אמת, אנשים יודעים, אתה חי לפי האמת, אז תחיה באמת לפי האמת. אם אתה כמוני, אז מה אתה מתנשא עליי? זה הבעיה היום. לכן התפקיד של היהודי בעולם, זה לא רק לשמור מצוות כמו רובוט. זה דרך ארץ קדמה לתורה. דרך ארץ, לדבר בנימוס, להיות רגוע, לא להיות קריזיונר, לא לשתולל, לא לקלל, לא לקצר בתור, לא לתחמן. כל הדברים האלה, זה אנשים חושבים, מה זה שייך לדת? אלה דברים שמה, זה טבע של בן אדם. שאלו את הגאון מווילנה, מה תכלית החיים? אמר, תיקון המידות זה כל האדם. כל הסיבה שהקדוש ברוך הוא שם אותך פה, שתתקן את המידות שלך. אם לא תתקן את המידות, לא עשית כלום. רובוט גם יכול לשמור שבת. החוכמה היא, באת עצבני, עזבת את העולם רגוע. נולדת קמצן, עזבת את העולם נדיב. נולדת קנאי, נהפכת לחסיד אומות העולם. כל מה שיש לאנשים, אתה שמח בשבילם. כל המידות השליליות שהיה לך בעזרת התורה, ניצלת מהם. התורה היא מרפא, אמרתי לכם, התורה היא ממיסת היצר הרע. אם אדם עובד על עצמו, הוא מתנתק. אני פעם אחת, הייתה לי איזו בחורה שהיא והמשפחה שלה חזרו בתשובה, והציעו לה איזה בחור בעל תשובה, לא סבלתי אותו. היה כזה שחצן, אי אפשר היה לסבול אותו. אמנם הוא נהיה דתי, אבל המידות הרעות שלו נשארו. מדבר לכל בן אדם בבוז, כל הזמן מתחצף, כל הזמן חושב שיודע הכל. לא נעים להיות בחברת בן אדם כזה. שאני שמעתי שמסדרים לצדיקה הזאת כזה בן אדם, השתגעתי. אמרתי, איך אתם עושים כזה שידוך מטומטם? בחורה, עדינת נפש, צדיקה, צנועה, שקטה, מנומסת, עם כזה בן אדם שחצן, זה לא שייך. מה אני אעשה? הלכו, שאלו, בסדר, הסכימו להתחתן. אמרתי, טוב, אני לא דוחף את האף שלי. לא. עברה שנה, שנתיים, הבחור הזה נהיה מלאך השם, כל הגאווה שלו נעלמה, כל הזלזול שלו נעלם, נהיה ביישן, נהיה ענב, נהיה
משהו מדהים. תראה, בחיים שלי לא האמנתי שבן אדם יכול תוך שנה להשתנות ככה. בן אדם אחר לגמרי, כל כולו חסד, כל הזמן עוזר לאנשים. איזה יופי של בן אדם הוא נהיה. תוך שנה, 100 מיליון פסיכולוגים לא היו מזיזים אותו מילימטר מהמילות שהיו לו. תראו מה זה כוח התורה, כוח התורה, אתה רואה בן אדם איזה צ'חצ'ח מהרחוב, לא למד, לא כלום, מגיע לישיבה אחרי 3-4 חודשים, בן אדם אחר לגמרי. אומר, תראה מה זה, איך הבאנו אותו זה מהרחוב, תראה איך הוא נהיה. מה שלא ילמד באוניברסיטה ב-20 שנה, הוא לומד בישיבה ביומיים. 20 שנה הוא לא ילמד את זה. באים כל מיני דוקטורים, עורכי דין לישיבה, אחרי רבע שעה נרדמים. מה קרה, אדוני? זה יותר מדי קשה, אבל אתה עורך דין, מה? איך אתה קשה לך ככה ללמוד? אומר, לא, זה הרבה יותר קשה, מה זה עורך דין? זה צחוק. או הרופא, מה, אתה משווה את זה למה שלמדתי באוניברסיטה? זה צחוק ילדים, זה דברים עמוקים, אני לא מצליח להחזיק ראש. במיוחד שהם לומדים במהירות וכל כל השמות, מי נגד מי, קשה לו להחזיק ראש. אומר שמה, זה משננים את החומר, לומדים, זוכרים הרבה דברים, לא צריך חריפות מי יודע מה. הכל גם מסבירים לך המרצים, פה הכל צריך להבין לבד, הוא שואל אותך ברמזים. רואים את העומק של הדברים, איזה שכל יש לאנשים שלומדים הרבה שנים גמרא בעיון, מוח כמו מחשב יש להם. אתם יודעים, באמריקן אקספרס, בוול סטריט, בבורסה, יש מקום בוול סטריט שעומדים שם אנשים על הרצפה, זה נקרא. לא אלה בטלוויזיות שנותנים המלצות, אלה שעומדים איפה שמתרחשים כל האירועים. זאת אומרת, יש להם רבע שנייה להגיד איך שנפתח הבורסה, רבע שנייה להגיד למכור או לקנות. זה התפקיד שלהם. אבל יש אלפי נתונים על המסכים. הם צריכים לאבד את כל הנתונים ולהגיד, החלטה שלהם עכשיו זה מאות מיליוני דולרים בשניות, כי זה כל כך הרבה. זה חברות השקעות, מושקעים שם אלפי אנשים בהרבה כסף. עכשיו המניה הזאת אולי טיפול 4% היום. הוא צריך לקלוט איך השוק, איך מתחיל. מיד הוא אומר מילה, מיד משפיע על הון של אנשים. מי הם שם כולם? כולם חרדים בוגרי ישיבות. גויים. הקוריאנים שברו את הראש, אמרו, מה הסוד של העם היהודי הזה, שהם כל כך חכמים, המצאות וזה, מה הסוד? התחילו ללמוד את ההיסטוריה של היהודים. אמרו, כנראה שזה שהם הרבה הרבה שנים לומדים גמרא, זה שיפר להם את המוחות. זה כמו אבולוציה. המוח הלך והשתפר עוד ועוד, ככל שאתה משתפר, לומד יותר, אז הדור הבא עוד יותר חכם ועוד יותר חכם. ככה הם חשבו. רק הקוריאנים טעו בדבר אחד. מי שמתפעלים מהם, לא כולם בדיוק לומדים גמרא. הם מתפעלים מכל מיני ממציאים של אלקטרוניקה וכל מיני פרס נובל, כימיה, וזה מה זה שייך לגמרא. הם רק חושבים שבגלל שבמהלך הדורות, הרבה שנים, היהודים היו אנשי ספר שכל הזמן למדו, זאת אומרת, הם נולדים עם מוח משופר. אבל אם הקוריאנים באמת היו מכירים תלמיד חכם אמיתי, אחד רציני כמו הרב אלישיב, או כמו שהיה הרב בן ציון אבא שאול, מחשב עולמי, באה איזו אישה אחת שהייתה צריכה לעשות ניתוח. ניתוח של חיים ומוות. הרופאים אמרו לה, אנחנו פוחדים לעשות את הניתוח, כי אם לא נעשה את הניתוח, את תחיי עוד כמה שנים על בטוח. אולי בסוף לא, אבל לפחות תחיי עוד כמה שנים. אבל אם אנחנו לא נצליח בניתוח, את מיד מתה. אנחנו לא יכולים לקבל החלטה, הרופאים מתלבטים, פוחדים. היא באה לרב בן ציון אבא שאול זצל, והבן דודה שלי עמד בתוך החדר, הוא סיפר את המעשה. היא אמרה לו, כבוד הרב, ניתוח של חיים ומוות, תגיד לי בבקשה אם לעשות או לא. הוא אומר, הבן דודה שלי, הוא הוריד את הראש, שם את הראש 5 דקות על השולחן. אחרי 5 דקות הוא הרים את הראש, אמר לה, תעשי את הניתוח והכל יהיה בסדר. היי, תודה רבה, כבוד הרב, תודה רבה. יצאה באושר ככה, טוב. אומר לו הבן דוד שלי, כבוד הרב, מה זה? נותן לה פסק הלכה מרוח הקודש? מה, אתה רואה דברים? מה, אתה נביא? שאל לו קושייה. אז אמר לו, חס ושלום, מה פתאום מרוח הקודש? אומר לו, אז מה? אומר לו, עברתי עכשיו על כל השס, כל התלמוד, כל הראשונים, כל הסוגיות שמדברים בעניין הזה אם לעשות או לא, פסק הלכה מהתורה לעשות. 5 דקות, לנו ייקח 30 שנה.
חמש דקות עבר על הכל בראש, טק, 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 כל החישובים. אנשים לא מבינים מה זה. והיית רואה אותו ברחוב, כמו ירקן הוא נראה. אז כובע, כמו אברך פשוט, לא גינונים, לא נהגים, לא שום, פשוט. עלה על האוטובוס, נהג חילוני אומר לו, חבובצ'יק, לא ידע מי הוא, חבובצ'יק, זרק לו מגבת, נקל לי את המראה. יש מראות גדולות של האוטובוסים, עומד הבן אדם הכי חשוב בכדור הארץ, ומנקה את המראה עד שאנשים התחילו לצרוח על הנהג, אתה לא מתבייש? אומר, מאיפה אני אמור לדעת? מה אני יודע, הוא צודק, מאיפה הוא אמור לדעת? הוא לא הכיר מזה, מרוב שהוא מחביא את עצמו. עד גיל 60 הוא עשה את כל מה שהוא רק יכול שלא ידעו מי הוא. היום אחד, יש איזה אחד קיבל איזה דוקטורט עלובה, כבר כל העולם יודע מזה, מסיבות, מסיבות תקשורתיות, פרסומות, תמונות בכל מקום במשרד. זה 500 אלף דוקטורטים יש לו בראש, בכל הנושאים שאתה רק רוצה, שיא הענווה. לא דבר רב משה פיינשטיין. רב משה פיינשטיין באמריקה, יום אחד נכנס אליו אחד, אומר לו, כבוד הרב, ילד יהודי נהרג פה למטה הרגע. אומר לו הרב משה פיינשטיין, איך? אומר, דרסה אותו מכונית. אומר לו הרב משה פיינשטיין, לא יכול להיות. אומר לו, מה זאת אומרת לא יכול להיות? אני ראיתי את הכיפה ליד הראש שלו, על הרצפה, ליד הגופה. אומר לו הרב משה פיינשטיין, לא יכול להיות, תבדוק, זה גוי. אומר לו, כבוד הרב, מכילה, אני אומר לך, לגוי אין כיפה. כיפה ממש ליד הראש שלו, על הרצפה, על הכביש, אסור להזיז כלום, משטרה בודקים. אמר לו הרב משה פיינשטיין, אל תתעקש, תרד ותבדוק. הוא אומר, בסדר, ירד למטה, חוזר אחרי חמש דקות, העמום. אומר לו, כבוד הרב, אתה צדקת, זה גוי הילד הזה. אבל איך ידעת? אומר לו, אני ידעתי שלא יכול להיות שמתחת למרפסת שלי, במקום שאני נתתי את כל חיי ללמוד תורה יום ולילה, יום ולילה, ונותן עצות לאנשים ותשובות לכל העולם, ומסרתי נפש כאן 30-40 שנה, מתחת למרפסת שלי ימות ילד יהודי, לא ייתכן. לפחות בבלוק הזה התורה שלי הייתה צריכה להציל. מה מסתבר? גוי היה רץ אחרי ילד יהודי להרביץ לו. בתוך כדי שהילד היהודי חצה את הכביש, נפלה לו הכיפה על הכביש, באה המכונית, דרסה את הגוי, והכיפה של היהודי נפלה ליד הגוי. כל מי שרואה חושב ילד יהודי, אמר לו, לא יכול להיות. מרוב שבן אדם ישב ולמד, אמר, אין, לא ייתכן שהשם יעשה כזה דבר מתחת למרפסת שלי. מילא, ארבע בלוקים שם, אולי כן. כאן? לא יכול להיות, הכוח של התורה לפחות פה יציל. אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים הייתה שריפה גדולה מאוד פה בארץ, בקרמל, אתם זוכרים, נכון? כמה זמן עבר מאה? שנתיים? שלוש? ארבע שנים. ראיתם את התוכנית טלוויזיה שהראו את הבית שנשרף, ובאמצע הבית היה חדר מלא בספרים של כמה בחורי ישיבה? כל הבית אפר. החדר באמצע קטנצ'יק עם ספרים ששם היו הבחורים יושבים לומדים תורה, לא נגע בחדר. כל החדרים מסביב שרופים, המזוזה נשארה שלמה, והחדר באמצע שלמדו תורה לא נגע בו האש. הכל שרף מסביב, לא נכנס בפנים. פעם היה כאן באיזה מקום גם כן שריפה, הראו מצילום מלמעלה, איך השריפה הלכה מסביב לבית הכנסת. אתם זוכרים את זה או לא? גם כן, הראו את זה בווידאו. מקום שלמדו שם תורה, יש בו כוח, זה לא פשוט. טוב, נחזור לעניין, ואז עוד מעט ניתן לכם קצת זמן לשאלות. תפקיד של היהודי בעולם הוא בעצם מייצג את הקדוש ברוך הוא. ביזנס ביושר, בלי לגנוב, בלי לרמות. שואלים אותך שאלה, זה מהיום, זה טרי? אתה אומר לו, לא, זה מאתמול. לא, זה מלפני שנתיים. אבל את האמת. יקנה, יקנה, לא יקנה, זה לא בעיה שלך. אסור לבן אדם, בן אדם, עוד פעם, חוץ מזה צריך גם מסירות נפש. לא כל דבר שקצת קשה ישר לוותר. אתם יודעים, היה איזה יהודי אחד מרוסיה, שמו אותו בסיביר. מחנה עבודה בסיביר, שם היה קור אימים, קור כלבים, והיה עובד בסיביר. שם אי אפשר לשמור יום כיפור. מה עכשיו תעשה ביום כיפור? אתה עובד כרגיל. אבל היה להם חוק,
מי שחולה, הרופא בודק אותו. אם זה אמת, נותנים לו יום או יומיים, מקסימום שלושה ימים מנוחה. שלא ימות, כי הם רוצים עבדים. מי שיש לו עקירת שן, מקבל יום אחד מנוחה. כל ערב יום כיפור היהודי הזה היה נכנס לרופא שיניים במחנה העבודה בסיביר, איי, אני מת מכאבים, מוציא לו שן בריאה, כדי שיוכל לשמור יום כיפור. ואנשים פה במדינה הזאת לא צריכים לעקור שיניים כדי לשמור יום כיפור, נוסעים במכונית ורואים וידאו. גם אוכלים חזיר, לא עלינו, בלי בושה בכלל. פעם היה אחד אנגלי, רוזנבלט, עולה על מטוס מלונדון לתל אביב. למה? האשכנזים בין ראש השנה לכיפור מביאים חזן עולמי כל שנה להיות חזן במלון המלך דוד בירושלים. חזן עולמי, אתם יודעים, החזנים האשכנזיים זה אופרה, זה חזנים רציניים. כל העשירים באים, זה מלון יקר, $400 ללילה לפחות. והם באים, נשארים שבועיים, איך אומרים, מעבירים את הסרט ימי תשובה שם, סליחות והכל. במטוס יושב ליד הרוזנבלט החסיד, יושב לידו חילוני אנגלי, קוראים לו מוריס שכטר. מוריס שכטר. מתיידדים במטוס, החסיד מניח תפילין, אומר לו לשכטר, בוא תניח. אומר לו, לא, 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 אני גמרתי איתו. אומר לו, מה קרה? אומר, אחרי שהנאצים לקחו את הבן שלי, מאותו יום אין לי חיים, אני באותו יום גמרתי איתו. אומר לו, תשמע, זה לא כל כך פשוט, אתה לא יכול לדעת, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לטובתו של האדם. אומר לו, עזוב, עזוב אותך רבי, אל תבלבל לי את המוח, אני איתו גמרתי, גמרתי זה גמרתי. דבר איתו, מנסה, שום דבר, אגוז, לא מוכן לשמוע. מגיעים לתל אביב, המזוודות, החסיד אומר, לא רשמתי את הטלפון שלו, נחזור ללונדון, אני קצת אנסה להיות איתו בקשר, חפש אותו בטרמינל שם, נעלם. אז החסיד אכל את הלב, אומר, יהודי, יכולתי אולי קצת לקשר איתו, אנחנו שנינו מלונדון. טוב, הלך לדרכו, מגיע יום כיפור. החסיד ביום, במלון המלך דוד, מראש השנה עד כיפור, יום כיפור בצהריים, האשכנזים עושים תפילת יזכור לנשמות. כל מי שיש לו הורים יוצא החוצה, מי שחסר לו הורה אחד או שניים נשאר בבית הכנסת, עושים תפילה מיוחדת לנשמות. הרוזנבלט הזה הוא צעיר, ההורים שלו חיים, אמר, אני אלך איזה בלוק לחלץ קצת העצמות, לנשום קצת אוויר בירושלים. יוצא מהמלון, הולך קצת ברחוב, יש לו עכשיו רבע שעה הפסקה, הולך ברחוב, פתאום מה הוא רואה? מוריס שכטר הזה יושב ברחוב, אוכל סנדוויץ' ביום כיפור בירושלים, מסתכל עליו, קיבל הלם. קודם כל מצד אחד הוא שמח לפגוש אותו שוב, מצד שני הוא עמום, ברחוב הוא אוכל סנדוויץ' ביום כיפור? נתן צעקה, מוריס! מסתכל עליו, עוד פעם אתה אוכל סנדוויץ' ביום כיפור בירושלים עיר הקודש? אומר, מה אכפת לי? אמרתי לך שגמרתי איתו, אני לא צבוע. גמרתי זה עד הסוף. אבל בושה, אנשים, לא אכפת לי. אני לא דתי. אומר לו, אתה יודע איך אני שמח לפגוש אותך? עכשיו עושים תפילת יזכור לנשמות. בוא, בוא, תעשה תפילה לבן שלך. אומר לו, לא, אני לא לבוש בשביל בית כנסת, עזוב אותי. אומר לו, תשמע, זו הזדמנות שלא תחזור. תפילות לנשמות, בוא, מה יש לך, אתה כבר פה, מה יש לך להפסיד? לא, עזוב, זרוק, זרוק את הסנדוויץ', בוא איתי. הוא עכשיו אוהב את הבן שלו, ככה הלב שלו התחיל להתעורר, אמר בסדר, זרק את הסנדוויץ', נכנס איתו לבית הכנסת. הוא מגיע לחזן, אומר לו החסיד לחזן, תעשה לו בבקשה תפילה מיוחדת לבן שלו. החזן שואל אותו, איך קוראים לבן שלך? הוא אומר לו, חיים. הוא אומר לו, חיים בן. הוא אומר לו, חיים בן מוריס. משה, בעברית. שואל אותו החזן, חיים בן משה מה? מתי חזן שואל שם משפחה? הוא אומר לו, חיים בן משה שכטר.
החזן נתן צעקה, אבא! 30 שנה אני מחפש אותך בכל העולם. לא ידעתי אם ניצלת, לא ניצלת. כל השנים האלה שהוא מתנקם בהשם כביכול, וממורמר ומתלונן וזה, בסופו של דבר כשבחו הציל את הבן שלו נגד כל הסיכויים, נהיה חזן עולמי, רב גדול, והוא מה? אוכל ביום כיפור סנדוויץ' כדי להכעיס. זה המציאות, שבן אדם לא מבין איך הקשבח הוא מנהל את העולם, יש לו הרבה קושיות ותלונות, ומגיע לו, ולא עשו בשבילו, וחייבים לו, וזה לא בסדר, למה אני דווקא? מה אתה יודע בכלל? על כל נשימה ונשימה, המעריל דיסקין הייתה לו דודה, אחד מהרבנים האשכנזים הגדולים, הדודה שלו הייתה מאושפזת באיזה בית חולים נידח עם עכברים, לא כמו היום, בתי חולים נהיו בתי מלון. יום אחד הוא היה בסביבה, אמר, אני לא ביקרתי מעולם את דודה שלי, אני אלך לראות מה העניינים איתה. הוא נכנס לחדר, ריח נוראי של שתן, אי אפשר לנשום. הוא בא, שלום דודה, נאמר יעשה, הוא כבר נכנס, שלום, מה שלומך? ברוך השם, נפלא. אומרת לו, לפני שאתה הולך, תן לי ברכה. אומר לה, למה את צריכה ברכה? מה את רוצה שאני אברך אותך? היא אומרת לו, שיהיה לי אריכות ימים. הוא לא יכול היה להתאפק, הוא אמר לה, מה את צריכה אריכות ימים? תראי איך את סובלת פה, איזה מקום נוראי, מה, איזה מין חיים אלה? אז היא אמרה לו, כל שבועיים באה האחות, מחליפה את השקית של השתן בחדש. לוקחת את זה, שמה לי חדש. איך שהיא שמה לי חדש, יש לי שעתיים שלוש עד שעוד פעם השקית מתחילה להתמלא. בשעתיים שלוש האלה אני שולפת מפה את התהילים, ואני מצליחה לגמור ספר תהילים לפעמים. אתה שואל אותי למה אני צריכה אריכות ימים? פעמיים בחודש. יש לה אפשרות לקרוא תהילים, וחוץ מזה החיים שלה גיהני גיהנום מלא אדמות. והיא אומרת, אני רוצה לחיות כדי לשבח את השם, כמו שכותב דוד המלך בתהילים. תן לי רק לחיות לשבח אותך. מה אנחנו אומרים בתפילה? היותך עפר יגיד עמיתך? מה פירוש הפסוק הזה? אמרתם אותו מיליון פעם. מה זה היותך עפר יגיד עמיתך? היותך זה יודע לך. עפר, העפר יכול להודות לך? היגיד עמיתך, העפר יכול לשבח, להגיד את האמת שלך בעולם? מה בצע בדמי ברידתי אל שחת? מה יעזור לך לקחת אותי מהעולם הזה, להכניס אותי בשחת? היותך עפר, העפר, שאני אהיה בתוך העפר, אני אוכל לשבח אותך? לא יוכל. אני אוכל למד את העולם את האמת שלך? גם לא. תשאיר אותי בחיים למענך, לא למעני. תן לי להיות כלי לפרסם. הרי מה דוד המלך, פלגי מים ירדו נפשי, פלדי מים ירדו עיניי, הלא שמרו תורתך. יש פסוק בתהילים. נהרות של דמעות דוד המלך הוריד, כי היו קצת חילונים בדור שלו. אם הוא היה היום, הוא היה כבר, לא יודע אם הוא היה יכול לחיות שנה אחת ממה שהוא היה רואה. בדורו, לפני 3,000 שנה, היה כמה רשעים, בודדים, כמה היו? לפני 200 שנה, איפה היה חילונים בעולם? איפה? היה יהודי ספרדי אחד חילוני לפני 200 שנה בעולם? תראו מדינה אחת שהיה שם חילונים. אצל האשכנזיים התחיל לפני 220 שנה, תקופת מנדלסון. מי היה חילוני? מי היה לו בכלל את הבושה הזאת ללכת בלי כיפה ברחוב? מי היה לו את הפנים לגעת במשהו לא כשר? איזה יהודי הלך לבית משפט של גויים בכלל? אני שאלתי את התימנים שבאו למונסי באמריקה מתימן, לבושים בבגדים של התימנים. באו מתימן, אתם יודעים, מדברים עברית של התורה. יאמר נא לי כבודו, ככה במבטא תימני כבד. שאלתי אחד מהם, סעדיה, תגיד, בתימן יש מחללי שבת? כל השלושה תימנים שעמדו שם התחילו לגחך. מה פתאום, אומר לי. אמרתי לו, אין אף חילוני בתימן?
אומר לו עכשיו ומעולם לא היה. אמרתי לו, אף פעם לא היה מחלל שבת בתימן? אומר, מהיום שאנחנו נחתנו בתימן לפני יותר מ-2500 שנה, עד היום לא היה חילוני אחד בתימן. אחד מחלל שבת מעולם לא היה. למה? מה עשות בתימן שלא היה בפרס או ברוסיה או בכל המקומות האחרים? מה היה שם? התשובה, מכל האתרוגים בעולם, איזה אתרוג הוא בטוח אתרוג? כל האתרוגים זה ספק אתרוג, ספק לימון. יש רק אתרוג אחד שהוא בטוח אתרוג. מה הוא? אתרוג תימני. למה? כי התימנים כל כך פרימיטיביים שהם לא יודעים להרבב בין אתרוג ללימון, להרכיב את הזרעים. עד היום לא למדו לקחת גרעינים של לימון וגרעינים של אתרוג ולהרכיב אותם בהם שיצא עץ. למה מרכיבים עם לימון? כי זה הרבה יותר קל. אתרוג קשה מאוד לגדל, כל מכה קטנה נהיה עליו סימנים, מכות, אבל לימון זה גם נהיה יותר יפה, הכל מצוין, גודל יותר טוב וכמות יותר גדולה. מרכיבים, מה אכפת לו הגויים שמגדלים אתרוגים, מה אכפת להם? מרכיבים, אי אפשר לדעת. אבל התימנים לא יודעים להרכיב, זה הסוד שלהם. בגלל שנשארו פרימיטיביים כמו פעם, בלי טלוויזיה, בלי מחשבים, בלי כל הטלפונים, בלי כל הזוהמה שיש בעולם, נשארו כולם צדיקים. איך שבאו פה לארץ, כמעט 80-90% מהם יידרדרו לחילוניות ולפשע. בתי הסוהר במה מלאים? המון המון מהם תימנים. סבא שלו היה מורי בתימן, מוכן למות בשביל לא לפספס שעה לימוד תורה, והנכד שלו, הגיל באוזן, זנף סוס, מעשן סמים בשבת. סבא שלו היה מורי בתימן, יושב על הרצפה עם הגלימה כל היום וכל הלילה, תורה, דרך ארץ, קדושה, חיים פשוטים, דבקות בהשם. הרב מרדכי שרעבי זצ"ל היה יום ולילה מלמד, כל הגמרא היה לו בראש. הרב עובדיה למד אצלו קבלה, 4 בבוקר מתחיל השיעור. לא הרבה יודעים את זה, זה סוד. אומרים, הרב עובדיה לא היה מקובל, הוא היה גדול בתורה אבל לא בקבלה. שטויות, כל הקבלה הוא ידע. רק מה, הוא היה פוסק, הוא התמקד בדברים שהוא היה צריך לעשות. היה לומד אצל הרב מרדכי שרעבי קבלה, מתחיל שיעור 4 בבוקר עד התפילה. ככה היו, מה אתה חושב היו? ברגע שיצאו לעולם הזה של הבלוף, כל האלקטרוניקה וכל השטויות הוריד את כולם מן הדרך. מודרניזציה זה אויב נוראי ליהודי. ככל שהוא נהיה יותר משכיל במרכאות, הם חושבים שהם משכילים, אבל בתורה הקדוש ברוך הוא כבר הגדיר מי יש לו השכלה. לא אחד שגמר אוניברסיטה בירושלים או תל אביב או ניו יורק. לא, זה בעיני השם זירו, כלום, גרגיר של אבק, זה מה שזה. השכלה זה רק מי שלומד ונהיה צדיק. מי שלומד ונשאר פלגמט ועדיין עושה עבירות, הוא כלום בעיני השם. מה הראיה? פסוק. משמיים משקיף השם לראות היש משכיל דורש אל השם. לא כתוב, יש משכיל, גמר תואר ראשון ברמת אביב. משמיים משקיף השם לראות, היש משכיל, מי הוא? דורש אל השם. שלמה המלך אמר, אשרי אדם מפחד תמיד. דוד המלך, הענק שבענקים, מה כתב? סמר מפחדך בשרי. סמר מפחדך, פלגי מים ירדו עיניי, לא שמרו תורתך. שאני רואה יהודים שלא שומרים את התורה, איך אני יכול שלא לפקוט? היום כבר החושים קהו החושים, כבר בן אדם שכח. תראו, אני אגיד לכם משהו, כל מה שאתה עושה בשביל אחרים בעולם הזה, תדע שאתה עושה בשביל עצמך. כתוב, העולם עומד על 3 דברים, על התורה, על העבודה ועל הגמילות חסדים. תורה כולם יודעים מה זה, גמילות חסדים כולם יודעים מה זה. מה זה עבודה? עבודה בפיצה. לא,
עבודת הקורבנות. אבל היום אין בית מקדש, זה התפילה, הוא נשלמה פרים שפתנו. עכשיו שאין בית מקדש, התפילה מחליפה את הקורבנות. אז מה? תורה, תפילה, גמילות חסדים. גמילות חסדים פירושו, אני באתי לעולם לעזור לעולם, לאנשים, במה שרק אפשר. אוכל לעניים, עזרה לחולים, ללמד כאלה שלא יודעים תורה, כל מה שרק אפשר, זה אין לו איך להתחתן, עוזרים לו להתחתן. כמה שתעשה יותר לאחרים, החשבון שלך בעולם הנצח מתמלא. אתה לא עושה שום דבר בשבילם, הכל לעצמך. אני אתן לכם דוגמה. יש במונטריאול בחור בשם משה. הוא מגיע לבית הכנסת בערב שבת עם המכונית שלו. פונה אליו אחד המתפללים, אומר לו, תגיד, אני יכול לשאול את מפתחות המכונית שלך, המכונית שלי התקלקלה ואני עובד בהצלה. אולי אני אקבל קריאה, אני חייב מכונית. עכשיו, המשה הזה לא מכיר אותו, הוא רק מתפלל אותו באותו בית כנסת. מתלבט עכשיו, מה, לתת לו, לא לתת לו, מתלבט, מתלבט, מתלבט. אבל אמר, הצלה, סוף סוף סוף, כל, כל, סוף זה לא רק חסד, זה גם מצווה, אולי פיקוח נפש. נתן לו את המפתחות. בינתיים, בשבת, בצהריים, הבחור הזה קיבל קריאה על תינוקת שבלעה חרוז גדול והיא נחנקת. דקה לפני המוות הוא הגיע לשם והציל את חייה. ממש רגעים לפני שאו שהיה לה נזק בלתי הפיך במוח או שהיא הייתה מתה. כבר הייתה כחולה התינוקת. במוצאי שבת התברר שזו הייתה הבת של משה, באה לאוטו. עכשיו תחשבו, אם הוא לא היה נותן לו את המפתחות, מה היה קורה? פעולה קטנה של חסד, הרווחת ילדה בחיים. אתה מתה ילדה, 30-40 שנה, לחתן אותה, ילדים, נכדים, כל העושר והזה, הכל היה ברגע אחד נעלם. הוא גם אולי לא היה יודע גם, שההחלטה של שנייה, קמצנות של שנייה, היא אגואיסטיות של שנייה, אנוכיות של שנייה, חוסר אכפתיות מאיזה יהודי שיצטרך עכשיו איזה רופא בשבת, גרמה לו לכל הצער הזה. הוא לא היה יודע, הוא היה מגיע לשמיים, היה עורק את עצמו. תחשבו איזה כאב. אומר, אני עשיתי את זה, וואו, היה עורק את עצמו. כל העולם הזה, כל מה שאתה עושה, הכל למען עצמך. שום דבר לא למען אחרים. זה רק השם סובב, שזה ממלא לך את החשבון. אומר דוד המלך פסוק, כי עמך הסליחה למען תיוורא. מה פירוש הפסוק הזה? קראתם אותו בטוח בתהילים, לא? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, כי עמך הסליחה למען תיוורא. מה פירוש? מה פירוש הפסוק? התשובה, תיוורא מלשון יראה. אנחנו מבקשים עמך סליחה, כדאי לך לסלוח לנו כדי שנראה אותך, לאהבה ולהירה את השם. שווה לך, סלח לנו, תשאיר אותנו פה בינתיים, זה יביא לנו יראת שמיים. כדאי לך להשאיר אותנו פה כדי שאנחנו נראה אותך, כמו שכתוב בתורה. אומר דוד המלך, דרכיך השם הודיעני, אורחותיך למדני, אדריכני בעמיתך ולמדני כי אתה אלוהי אישי. מה הוא מבקש? ביקש כסף? לא. ביקש בריאות? לא. מה ביקש? תראה לי את הדרך האמיתית, למדני את עמיתך, את האמת שלך, כי אתה אלוהי אישי. אני רק רוצה לעשות את תפקידי בעולם. לא רוצה לטחון מים, לחיות פה סתם חיי סרק כמו 99% מהאחרים. אני רוצה שביום שאני אפטר מהעולם, אני אוכל לעמוד בבית דין של מעלה ויגיד, אני עשיתי את כל מה שאני יכול. ראינו בפרשה שקראנו היום בבוקר, שכתוב אהרון ומשה, ולפעמים כתוב משה ואהרון. שואלים בגמרא, למה פעם כתוב משה ואהרון, פעם כתוב אהרון ומשה? ללמדך ששניהם שקולים. שניהם צדיקים שקולים, על המשקל שקולים. איך ייתכן שקולים? הרי הגמרא מפורש אומר, כתוב בתורה, לא קם עוד נביא כמשה.
והאיש משה ענב מכל אדם. הקדוש ברוך הוא מעיד על משה, לא קם עוד כמוהו. הוא הנביא הכי גדול, זה אחד מ-13 עיקרים של היהדות, שמשה רבנו הוא אדון לכל הנביאים. זה אחד מהבסיס, 13 עיקרים של היהדות, אחד מהם שמשה הגדול מכולם. מה פירוש הפסוק לא קם עוד נביא כמשה? למה היו צריכים להגיד לא יהיה עוד נביא כמשה, או לא היה עוד נביא כמשה? מה זה לא קם? הכוונה, כל הנביאים כדי למסור נבואה היו צריכים להירדם, ואז השם היה מתגלה אליהם. היחיד שהיה ער בעקיץ, עומד ומדבר עם השם, זה משה רבנו. בכל ההיסטוריה, רק הוא היה עומד, קם על רגליו ושומע את הנבואה. כל האחרים צריכים בשינה או במראה. שום דבר לא בעקיץ. רק משה עומד, איך אמר הקדוש ברוך הוא לאהרון ולמרים, משה הגדול מכולם ולא יראתם לדבר בו? איך אתם לא רועדים לדבר עליו? והם בכלל התכוונו לטוב. לא התכוונו לדבר לשון הרע על האח שלהם. הם רק שאלו למה הוא פרש מציפור אשתו. לא היה להם כוונה רעה. והשם אמר להם, כזה בן אדם גדול אתם לא רועדים לדבר עליו? אז עכשיו, אם משה הגדול מכולם, אז מה עכשיו אומרים שללמדך ששניהם שקולים? בואו אני אלמד אתכם סוד גדול על החיים. בעולם הזה כולנו כמעט גלגולים. כל אחד מאיתנו היה בגוף אחר לפני שבא לעולם. אישה הייתה גבר, גבר היה אישה, איש היה איש, אישה הייתה אישה, תלוי. חשבונות של השם. עכשיו יום אחד הקדוש ברוך הוא החליט לשלוח את הנשמה חזרה לעולם. והקדוש ברוך הוא גלגל את הנשמה בגוף, הוא החליט איפה הוא יגדל תינוק, ואיזה הורים יהיה לו, ואיזה חינוך הוא יקבל, מאיפה יתחיל הניסיון שלו בחיים. הוא יגדל בישיבה חרדית, או שיגדל בקיבוץ. כל זה הקדוש ברוך הוא תכנן בעולם לפי הניסיון שלך מהחיים הקודמים. כל המידות הרעות שהיה לך ביום שנפטרת, נולדת איתה מחדש. היית קמצן, נולדת קמצן. לכן יש תינוקות בני שנתיים, תיקח להם בייגלה אחד, צורכים 7 שעות. והשני, אתה לוקח ממנו בייגלה, נותן לך את כל השקית. איך הוא יודע? הוא בן שנה, מי לימד אותו להיות קמצן? הוא מת קמצן לפני כמה שנים, שהיה בן 80, ועכשיו הוא נולד עם אותה תאווה של קמצנות. וגם אצל אנשים, יש נשים שמגיל קטן יש להם טבע צנוע, עד שההורים שלהם מקלקלים אותם עם הבגדים ועם הדברים שמראים להם בטלוויזיה. אבל מטבעם יש להם נטייה לצניעות, לא אוהבות להבליט את עצמם בכל מקום. ויש נשים, עוד לפני שהיא גמרה לשחק עם הבובות, היא כבר כל הזמן חושבת איך הסתכלו עליה בכל מקום. איך זה? ככה היא נפטרה, ככה היא חזרה. מה שכבר תיקנת, נגמר לך הניסיון. אם בחיים הקודמים היית קמצן ונהיית נדיב, אתה נולד נדיב. אין לך תאווה להיות קמצן. אבל אם אתה קמצן, סימן שבחיים הקודמים מתת קמצן. אם אתה עצבני, נפטרת עצבני, לכן באת עם מידת כעס. יש אנשים רגועים, אדיש. מה שלא תעשה, הוא לא מתרגש. פעם ב10 שנים הוא מרים איזה צעקה. אדיש. ויש אחד כמו אש. איך היה לידינו הקיוסק? הייתי בא לקנות ממנו גלידה. מרוב שהוא היה עצבני, הייתי משקשק. מוציא את הגלידה מהמקרר, הוא היה מתחיל לעטוף את זה בעיתון. פתאום הייתי אומר לו, רגע, אני רוצה להחליף מיטות לבננה. היה נותן לי מבט, שבוע לא הייתי יושן. מהמבט של הרצח שהיה לו בעיניים. למה? העזתי להחליף את הגלידה. אחד כזה בא לעולם, אריה טורף. עכשיו כשבח הוא שם אותו פה, שיתגבר על הכעס. אותו דבר פה משה ואהרון. נכון, עכשיו משה יותר צדיק. נכון, משה אפילו יותר ענב. נכון, הכל. אבל מבחינת הפוטנציאל של כל אחד ואחד, שניהם הגיעו למקסימום של הפוטנציאל שלהם. אפילו שבתוצאה אהרון פחות ממשה, אבל הקדוש ברוך הוא מחשיב אותו לא פחות ממשה. למה? מ-0 עד 100, אם משה הגיע ל-99, אהרון הגיע ל-99. ה-99% של אהרון הוא פחות משל משה. לא משנה. שניהם באותה רמה של הישגים. לכן לפעמים רואים שני יהודים, אחד הרבה יותר דתי מהשני. אתה לא יכול לדעת.
אולי זה שפחות דתי השיג יותר בגלגול הזה מהקודם. הוא הגיע לפוטנציאל שלו יותר גבוה מההוא. ההוא, הקדוש ברוך הוא ציפה ממנו להרבה יותר. לא כל נשמה היא אותו דבר. צריכים לדעת את זה. לא כל נשמה היא זהה. יש נשמות שהן ברמה יותר גבוהה. ויש נשמות שהן ברמה יותר נמוכה. לפני שנסיים, נגיד עוד שניים, שלושה דברים, וניתן לכם זמן לשאלות. אחד הדברים בחיים של האדם, אדם חייב שיהיה לו בעולם משמעות. שיהיה לו מטרה. אם לבן אדם יש מטרה, יש לו כוח ואנרגיה להתקדם. אם אין לו מטרה, כל החיים שלו זה בזבוז אחד גדול של זמן. יש איזה אחד נכנס למראה שחורה, דיכאון, בישיבה. לא קם בבוקר לשחרית, לא לומד, מנסים להעיר אותו, שוכב מדוכה במיטה, שבועיים ככה. הראש ישיבה לא יודע מה לעשות איתו. קראו לפסיכולוג מפורסם בעולם החרדי. הפסיכולוג עובד איתו, לא מתקדמים. הבן אדם מדוכה, כולו בדיכאון. בסוף, איך אומרים, צ'אנס אחרון, אמרו, ניקח אותו לסטייפלר. סטייפלר זה היה האבא של רב חיים קניאבסקי, שהיה לו רוח הקודש, היה גדול הדור בבני ברק. אז הוא בא לסטייפלר עם הבחור. הסטייפלר אמר לו, טוב, אני אשב איתו כמה דקות. הכניסו את הבחור לסטייפלר, 10 דקות הוא היה בפנים, יצא בן אדם חדש. נעלם הדיכאון, נעלמה העצבות, הכל עבד. אומר לו הפסיכולוג לסטייפלר, מה עשית? אני עובד איתו שבועיים, שלוש, יום, יום, כלום לא זז. איך ב10 דקות הוצאת אותו כזה מאושר? אמר לו הסטייפלר, אני אמרתי לו שאני רוצה שיכתוב ספר על מסכת כך וכך. ואחרי שהוא יגמור לכתוב את הספר, אני והוא נעבור על הספר ואני אכתוב לו הקדשה. שאני עברתי על הספר וזה היה בבקשתי והוא כתב את הספר, ככה הוא אמר לו. ברגע שהבן אדם קיבל סיבה לחיות, ברגע אחד נעלם הדיכאון. תדעו לכם, אנשים שלא רוצים לקום בבוקר, לא מדבר אחד שהלך לישון ב4, אחד שישן שעה נורמלית, 10-11 בלילה, ועכשיו כבר 7 בבוקר והוא לא רוצה לקום, בגלל שאין לו סיבה לקום. מי שאוהב את החיים שלו, ב5 כבר הוא על הרגליים. מה הראיה? כשאני הייתי ילד, אבא שלי היה מהיר אותי 8 הבית ספר מתחיל, 8, קום כבר. עוד 5 דקות, 8:05, קום, 8:10, קום, 8:20, קום, אתה כבר התחיל הבית ספר, לא קם. שבת, 6 בבוקר כבר הייתי עושה רעש בבית, מרוב שמחה שאין בית ספר. היום כדאי לקום. כך, אדם לא אוהב את החיים שלו, לא אוהב לאן שהוא צריך ללכת, הוא לא רוצה לקום. אותו דבר, יש אנשים הולכים לעבודה עם פרצוף 9 באב. אם הייתה מציאות שהם לא היו חייבים ללכת לעבודה, בטח שלא היו הולכים. הולכים כי אין מה לאכול, מה יעשו? הבנתם? בן אדם צריך משמעות בחיים. ברגע שאדם יש לו משמעות, אפילו אם המשמעות שלו היא בלוף, אבל יש לו אתגר, יש לו מוטיבציה. אין לו אתגר, אין לו שום מוטיבציה. צריכים לדעת את זה. דבר אחרון להיום, יש איזו אישה, היא עלתה לאוטובוס. פה בארץ זה היה לפני, הסיפור הזה היה בערך קרוב, בין 20-30 שנה. היא שואלת איזה חרדי באוטובוס, סלח לי מה שעה, אומר לה 5:45. אחרי 5 דקות הוא רואה שהיא בלחץ. סלח לי מה שעה, אומר לה 5:50. עוד 5 דקות עבר, סלח לי מה שעה, אומר לה 5:55, אפשר לשאול אותך למה את כל כך בלחץ? אפשר לעזור לך? מה קרה? היא אומרת, תראה, אם אני אגיד לך מה קרה, אתה תחשוב שאני משוגעת. אומר, לא, לא, תגידי לי, אני... אומרת, לא תשמע. אני, אמא שלי באה אליי בחלום אתמול. היא נפטרה. היא הייתה אישה דתייה מאוד. היא כבר הרבה זמן באה אליי בחלום, אומרת לי, תחזרי בתשובה, תחזרי בתשובה, ואני סירבתי. אתמול אמא שלי באה בחלום, אמרה, אמא, את לא רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה לפגוש אותך מחר ב6:00 בכל בו שלום. והיא אומרת, אני לא רוצה לאחר, אני לא יודעת מה זאת אומרת לפגוש אותי, אמא שלי נפטרה.
תבואי מחר בשש לכל בו שלום. אז החרדי אמר, טוב, יש לך עוד זמן, הנה אנחנו יורדים בו, תחנה הבאה, אתה ספיקי. חרדי אמר, אני חייב לעקוב אחריה, לראות מה מדובר פה, מה זה, תבואי לפגוש אותי בשש בערב. היא ירדה, הוא ירד מהדלת האחורית, החיל לעקוב אחריה. 5:59, היא עומדת מול כל בו שלום, באה לחצות את הכביש. איך שהתחילה לחצות את הכביש, באה מכונית בספיד, בום, העיפה אותה 50 מטר באוויר. 6:00, תפגשי אותי בכל בו שלום. פרסם את המכתב הזה על מה שקרה. אמא שלה באה להזיר אותה עוד, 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 עוד. כנראה שהיה לה איזה זכות משמיים לקבל עזרות. רוב האנשים לא מקבלים עזרות. הם רק מתעוררים שמאוחר מדי, פספסו את הרכבת. האדם שכבר נפטר יעזור לו, יצעק, תנו לי צ'אנס, אני מבטיח, תחזירו אותי, יגידו לו חביבי, אבל יגיד, יש לי אישה, יש לי ילדים, תרחמו, יגידו לו, לכולם יש אישה וילדים, מה? כמה פעמים דיברו איתך, כמה פעמים דיברו איתך, כמה פעמים אני מדבר עם אנשים, נשים, אני אומר להם, רבותיי, לא משתלם לכם להתלבש בחוסר צניעות. המחיר הזה הוא כל כך כבד בשמיים, שאם הייתם יודעות איזה מחיר יש על זה, לא הייתם בחיים מסכימות ללבש ככה דקה. מדברים מצד אחד, והכל יוצא מהצד השני, ושום דבר לא עוזר. למה? הם לא מבינים. יש שתי קטגוריות בעולם. יש חוטא, ויש חוטא ומחטיא. מה ההבדל? בן אדם החליט לעכשיו, נגיד, חילל שבת. זה עבירה בינו לבין השם. יום כיפור בא, הוא עושה תשובה, הוא יכול עוד לתקן את זה, יחסית, בקלות, יחסית. אמנם מי שעושה איסורי כרת, יש על זה איסורים, אבל עדיין זה בינך לבין השם. אכלת משהו לא כשר, אתה בבעיה עם השם. לא הנחת היום תפילין, אתה בבעיה עם השם. אבל אם אתה בקטגוריה של חוטא, אבל גורם לאחרים גם לחטוא. למשל, מלמד אותם כפירה. משכנע אותם לעזוב את הישיבה, משכנע אותם לעשות ביזנס של גניבה ורמאות, או אישה שמסתובבת עם מכנסיים צמודים, או חצאיות קצרות, או בגדים חשופים וכו', שגברים מסתכלים עליה כל הזמן. במילא כל שנייה בחיים שלה, כל בן אדם שיסתכל עליה וחשב משהו לא צנוע, אפילו לא חשב, רק יסתכל. כתוב בתורה, לא תטורו אחרי לבבכם, ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, מלשון זנות. לא תטורו, העיניים כל הזמן חפשות דברים של תאווה. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. הגמרא אומרת, חוטא ומחטיא. מחטיא הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. ביום שהוא רוצה לעשות על זה תשובה, השטן אוחז אותו, הורג אותו, לא נותן לו להתקדם. כמה שיותר שנים הוא הלך ככה, ככה המחיר עכשיו יותר קשה להשתנות. הרב מקוצק אומר משפט מאוד גאוני, פשוט וגאוני. אומר כל יהודי כשר צריך תמיד לדמות שהשטן עומד לצידו עם גרזן בידו. והראש שלך למטה והשטן מוכן עכשיו עם היד למעלה לקרות לך כל שנייה את הראש, לכן תעשה תשובה, מאיפה אתה יודע, אולי זו דקה אחרונה בחיים שלך. אומר הרב מקוצק, ואם אתה לא מסוגל לחשוב על השטן שהוא עומד עם הגרזן ועומד לקרות לך את הראש, סימן שהוא כבר קרת לך את הראש. שמעתם איזה משפט פשוט וגאוני? שאתה כבר לא יכול לעשות תשובה, חס וחלילה נעלו בפניך, הלב שלך נהיה לב של אבן. מדברים איתך לקיר, כבר זה לא מזיז לך. בהתחלה עוד המצפון העיק לך, שרף, הרגשת מבוכה, הרגשת מועקה, אבל אחרי ש-500 פעם כבר התחננו אליך, כבר אמר, עזוב אותם אלה, השטן כבר אומר לך, הם מגזימים, זה לא נכון, אל תאמין, זה לא יכול להיות, אבל זה תורה מפורשת, מה? בלק שכר את בלעם, בהון של כסף, בימים של היום זה היה מיליוני דולרים, מה שהוא הציע לו, שיקלל את ישראל. הקדוש ברוך הוא מנע את הכללה. מה עשה בלעם בסוף? אמר לו, לקלל אין לי רשות, השם לא נותן. אתה רוצה עצה יותר טובה מלקלל? תעמיד להם בחורות ברחוב. מיד העמידו להם גויות ברחוב, אלפים מתו במגפה.
מיד התחילו ללכת לבחורות. ככה זה, אין אפוטרופוס לעריות. בן אדם שרואה חוסר צניעות, הוא מתחיל להתקלקל. אין מה, לא יעזור שום דבר. עכשיו, למה אתה רוצה להיות הסיבה? אותו דבר לשון הרע. לשון הרע זה גם כן דבר לא פשוט. אתה מפרסם על בן אדם שמועות, זה עובר בכל העולם, החיים שלו נהרסים. איך תתקד את זה עכשיו? כל עם שומעים את זה, אתה מחתית הרבים. זה מספר להו, והוא מספר להו. כל אחד מספר. אתם יודעים, אני שמתי בדף של הפייסבוק שלי לפני שבוע, מי שמכם עוקב אחריי בעברית, סרטון של ילד אוטיסט, פגוע מוח, ילד אוטיסט ממשפחה חילונית, ילד אוטיסט ממשפחה חילונית, שנולד עם אחות תאומה נורמלית. מי מכם ראה את הסרטון הזה? ראיתם את זה? ראית את זה? שמעו טוב. תכנסו, תראו את זה בדף שלי, תלכו שבוע אחורה, תמצאו את זה. הילד האוטיסט, שואלים אותו עכשיו בשידור ישיר, מצלמים אותו בווידאו, איך מדברים עם אוטיסט? הוא לא יכול לדבר. הוא ככה, הידיים שלו ככה. וכל מיני, אתם יודעים, פרצופים וככה, אבל הוא מדפיס במחשב. היד שלו מדפיסה, הוא בכלל לא מסתכל על המחשב. זה הכל הנשמה. הגוף לא מחובר, המוח מנותק מהגוף. עכשיו הנשמה מזיזה את היד. מדברים עם הנשמה, לא עם הגוף. הגוף שלו לא כמו אצלנו, מתפקד. שואלים אותו, למה אתה ככה? אומר, הקדוש ברוך הוא גלגל אותי ככה בעולם לעשות תיקון. אומרים לו, תיקון על מה? אומר, אני אמרתי בחיים הקודמים שלי דברים שאסור לי היה להגיד. שואלים אותו, הכל מצולם. מה אמרת? אומר, דיברתי לשון הרע. אומרים לו מה? הוא אומר, אמרתי הרבה דברים שאסור להגיד, והקדוש ברוך הוא כעס עליי מאוד, וגלגל אותי ככה מידה כנגד מידה, אילם וחירש. פחד פחדים. וכל המשפחה שלו החילונית חזרו בתשובה ממנו, שראו מה חומרת הדין. כמה מדברים עם אנשים, חושבים שזה פיקניק. אומרים לבן אדם, מה אתה, למה אתה לוקח סיכון? עד מתי תהיו חצי חצי? חצי כן, חצי לא. יום אחד דתי, יומיים לא. 5 שעות דתי, 5 שעות חילוני. צריכים כבר להיות רציניים. 100%. תורה, צניעות, יראת שמיים, צדקה, חסד, אמונה. אמונה זה עבודה יומיומית. כמה אנשים הם קטנים באמונה? נחלשים. כל דבר קטן, מי אמר? איך אני יודע? אולי לא, אולי ממציאים. זה כל זה השטן מחרחר בתוך הלב. בן אדם צריך לעבוד על האמונה שלו חזק, לפתוח בקדוש ברוך הוא. קודם כל, זה מקרה שאתה עצמו אחרי זה. נכון? אחרי זה אדם. נכון? מה אמר רב עזרא, לב טהור ברא אלוהים, ראש נכון חייב בפיו. לא. יש לב טהור. נכון. כן. אבל צריכים להגיד, לב טהור ברא לי אלוהים. לא ברא לי, ברא לי. כוונה מבקשים שהשם יברא לי לב טהור. ברא לי זה פעם, ברא לי זה תברא בשבילי. זה מה שאומרים בברכת הלבנה. טוב, אנחנו סיימנו להיום, יש עוד שאלות? יש שאלות, מה, בכל נושא שהוא, תנצלו את ההזדמנות, כן. אדם שנפטר למחורת מה? יכול לחזור בגלגול, כן. לא כל הנשמה חוזרת, רק חלק. אז מה השאלה? תראי, קודם כל, שבן אדם בא לעולם היום, והוא משלם על המעשים שלו בחיים הקודמים, אמנם הוא לא יודע למה הוא סובל, אבל הוא מרגיש טוב טוב למה הוא סובל. הוא מרגיש את הסבל, נכון? אם זה עוני, אם זה מחלות, אם זה צרות, אם זה לא מצליח להתחתן, אם זה בעיות עם הילדים, אם זה בעיות, כל מיני בעיות שיש לאנשים בעולם. עכשיו, הוא לא יודע, עכשיו אני אשאל אותך שאלה, למה הקדוש ברוך הוא לא מגלגל אותנו לעולם עם פתקה? היה עושה לנו פתקה, אדון יוסף, אדון יצחק, אדון אברהם, אתה באת לעולם לתקן, א', חילול שבת,
ב' לשון הרע, ג' גזל, ד' חוסר אמונה. זה התפקיד שלך בעולם. אדון יצחק, אתה באת לעולם לתקן חוסר צניעות, למאכלות כשרים. כל זה, זה החולשות שלך. אתה ככה, אתה יושר, אתה גאווה, אתה כעס. למה לא אומר לנו? עדיין יש בחירה. השם אומר לי, תקן את הכעס, תקן את השבת. אז אני יודע לפחות מה אני צריך לעשות. עכשיו, שהשם מעניש, למה הוא לא אומר על מה העונש? איך אני אמור לדעת שהפסדתי היום כסף בגלל איזה חילול שבת שעשיתי לפני שנתיים? איך אני אמור לדעת? אני הרי לא יודע. התשובה, הרבה שואלים, איך זה שהקדוש ברוך הוא רחמן, בזמן שאנחנו רואים כאלה עונשים חמורים בתורה שכבר קיבלנו, וחס וחלילה שעוד נקבל, לפי מה שכתוב. אז איזה רחמים פה יש? מה זה? ונחרטה הנפש ההיא, זה רחמים? מות יומת זה רחמים? סקול יסקל זה רחמים? כל המחלות שיש בדור זה רחמים? איפה הרחמים? התשובה... התשובה... שמעו טוב, היום לא סוקלים, אבל יש תאונות דרכים. בום. כן. שומעים? מה זה, מה התשובה? התשובה היא ככה. אם הקדוש ברוך הוא היה מעניש על כל עבירה, גן אדם, לשון הרע, בום, מגרוף קיבל. גנב, בום, הפסיד כפול. חילל שבת, התפוצץ. כל מיני בעיות שלנו. כל מה שהיית עושה, מיד מגיע עונש, בן אדם היה מוותר, נשבר. מה עושה הקדוש ברוך הוא? על 1,000 עבירות, נותן לך סתירה אחת, מכה אחת. והוא לא אומר לך על איזה מהם. עכשיו, אתה לא יודע על איזה מהם. אז אתה אומר, אולי זה בגלל לשון הרע, בוא נתקן את זה. אולי זה על השבת, נתקן. אולי זה על הגאווה, נתקן. אולי זה על הניבולי פה, נתקן. אולי זה על זה, אולי זה שאני לא מתפלל, אולי אני לא מניח תפילין, אולי, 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 תיקן 50. באגרוף אחד, תיקנת 50. אם היית יודע שהאגרוף הזה זה רק על תפילין, היית מתקן תפילין. מחר היה צריך לתת לך עוד אגרוף על שבת. תיקנת שבת, עוד אגרוף על לשון הרע. עוד אגרוף על גאווה, עוד אגרוף על תפילה. מה עושה השם? במקום לתת 50 אגרופים, נותן אחד ולא אומר לך על איזה. זה רחמים. אם באמת היה דן את האדם בדין, מי היה יכול לעמוד בדין? איך אמר רבנו ניסים לפני קרוב ל-1,000 שנה? אומרים את זה בוידוי הגדול ביום כיפור. זה בן אדם שמימיו לא עשה עבירה, כל חייו תורה וקדושה וצניעות ויראת שמיים, ממפרשי התלמוד. כמה בהיסטוריה זכו שהשם שלהם בתוך התלמוד? כמה כאלה יש? זה האנשים הכי חשובים שחיו בהיסטוריה בעם ישראל. מה הוא כותב בוידוי שלו של יום כיפור? וידוי לרבנו ניסים, וידוי הגדול. אם אבוא לפרט את חטאי, הזמן יכלה והמה לא יכלו. אם אני עכשיו אבוא לכתוב את כל החטאים שעשיתי בחיי, ייגמר העולם והרשימה שלי עוד לא תיגמר. אם הוא אמר את זה, אנחנו תכפילו פי 100 מיליון. לא רק הזמן ייגמר, כל הגלקסיות ייגמרו. ועוד לא נגמור עם הרשימה. רק לשון אחד הרע, רע, לשון הרע אחד שמטייל בין מיליוני אנשים בוואטסאפ או בפייסבוק, או שמת איזה כתבה, באיזה כתבה, איזה תגובה על איזה מישהו, והרסת לו את החיים, ועכשיו אלפים יודעים את זה. מה זה? מה, אתה יכול לתקן כזה דבר? אחד בא לחפץ חיים, אומר לו, אני דיברתי על מישהו לשון הרע, אני רוצה לעשות תשובה. אמר לו החפץ חיים, בוא אני אראה לך איך. לקח אותו על הגב של הבניין, לקח קרית מלאה בנוצות. אמר לו, תן מכות. בום, בום, תקה. אז הנוצות התחילו לעוף לכל עבר. אמר לו, עכשיו לך תאסוף את כל הנוצות, זה לתקן את הלשון הרע. אומר לו, איך אני אסוף את הנוצות? אומר לו, חזק וברוך. איפה תמצא את כל האנשים שהרעלת נגד אותו בן אדם? איפה תמצא אותם? הרי הם ממשיכים להזיק לו בגללך. אתה כבר הפסקת, אבל הם ממשיכים. מה עוזר לו שאתה הפסקת? יש 100,000 מזיקים לו עכשיו בגללך. כמה זה חמור, אנשים לא מבינים מה זה. לא סתם, הילד הזה, פחד פחדים לראות את הסרטון הזה. ילד לא יכול לביים כזה דבר, זה ילד פגוע מוח. תראו איך הוא מדפיס במחשב, השם גלגל אותי ככה בגלל שדיברתי דברים שאסור לדבר. אז מה יהיה? אז לכן צריכים אנחנו בעזרת השם, כל אחד ואחד מאיתנו
צריך להתחזק בתורה וביראת שמיים, כן. כן. איזה גוף יקום בתחיית המתים? הגוף הכי צדיק יקום, מכל הגלגולים. כן. נשמה של יהודי יכול להתגלגל יצר גוי באופן נדיר ביותר. בדרך כלל יהודים זה יהודים וגויים זה גויים. אלא מה? כתוב שאישה שהולכת בחוסר צניעות, זה כתוב בארי הקדוש בשער הגלגולים, יכולה להתגלגל בגוף של גויה פרוצה, בבית בושת. זה העונש שלה. זה כתוב בארי, לא עלינו. לכן חמור, החוסר צניעות זה דבר מאוד מאוד חמור, צריך להקפיד על זה. אני לא מבין את הנשים של היום, אני ממש לא מבין. מה רע בחצאיות? יש חצאיות כאלה יפות היום, כאלה אלגנטיות, עד מתחת לברך. מה יש בזה שהן כל כך מקפידות על הג'ינס הצמוד ועל המיני? מה יש פה? אני לא מבין, מה? זה כל כך חשוב להם? מה זה? תלבשי, חסים לה נורמלית, צנועה, נגמר הסיפור. מה, חייבת כל הזמן חשוף? לא מבין. הם לא יודעות, זה הבעיה. הם גם לא יודעות, זה יצר הרע. תשמע, איך אומרים, אל תדון אדם עד שלא תהיה במקומות. אתה לא יכול לדעת מה... אתה לא יכול לדעת מה עובר עליהם, איזה תאווה יש לה להתלבש ככה. זה קשה, כי לגבר הוא לא מבין באמת איזה מין דבר זה. אני אספר לכם סיפור ובזה נסיים. יש איזה אחד, קוראים לו דייב באמריקה. הוא נכנס לישיבת אור שמח במונסי לאמריקאים. הוא לא יודע כלום. מישהו אמר לו, תלך לישיבה 3 חודשים, תלמד על היהדות. הוא היה בין סמסטר לסמסטר באוניברסיטה. הסכים, אמרו לו, יש כדורסל, יש כדורגל, יש אוכל טעים, יש לך חדר משלך, הכל, מה אכפת לך? תלך. הבן אדם הגיע לישיבה, לומד בישיבה 3 חודשים, התחזק, התחיל לשמור שבת. אחרי 3 חודשים, הוא אומר לראש ישיבה, אני חייב לעזוב, אני רוצה לחזור לאוניברסיטה וכו'. אומר לו הראש ישיבה, אתה עוד לא מוכן לצאת לחיים. אתה צריך עוד כמה חודשים להיות פה. ברוך השם, התקדמת יפה, אתה גר בדיטרויט. איפה יש לך שם בית כנסת? אין לך כלום, אין קהילה. בינתיים תישאר פה. לא, אני לא יכול, ההורים. איך תשמור שבת? אל תדאג, כבוד הרב, אני אשמור בבית. מה שלימדתם אותי פה לא ירד לטמיון. בקיצור, עזב את הישיבה, מגיע להורים שלו, יום אחד שמר שבת ראשונה, שבת שנייה הוא כבר מתחיל להתנדנד. הוא אומר, מה זה, אני פה לבד, כל השבת יושב פה לבד, הורים לא שומרי מצוות, אין לי פה בית כנסת, אין לי פה כלום, קשה פה לשמור שבת. זה לא אותו דבר כמו בישיבה עם כל החבר'ה. אז אומר, ריבונו של עולם, אם אתה תיתן לי סימן שאני צריך לשמור שבת, אז אני אשמור שבת. אם אתה לא תיתן לי סימן, אז אני מבין שכל זה, זה מה שאמרו לי, זה לא אמת, ואני חוזר למה שהייתי. מחכה, עוד 10 דקות מתחיל שבת, שום סימן עוד לא קיבל. כל היום הוא מחכה לסימן. שבת התחילה. אומר ריבונו של עולם, אני נותן לך עוד צ'אנס, הנה שבת התחילה, עוד לא חיללתי. תן לי סימן. שום דבר. אמר, אני אחכה עד 12 בלילה. אם עד 12 בלילה אני אקבל סימן, אני אשמור את כל השבת. אם לא, אני 12 מדליק את הטלוויזיה. הגיע 12 בלילה, הוא מחזיק כבר את השלט ביד. עכשיו הוא חושב, להדליק, לא להדליק, לחלל שבת, לא לחלל. אמרו לו בישיבה כמה זה חמור, חילול שבת. אז הוא עכשיו מתלבט, אמר, אתה יודע מה, אני נותן לך צ'אנס שלישי שלא תגיד, לא יצאתי איתך גבר. 12:15, רבע שעה יש לך לתת לי סימן. אחר כך, אל תאשים אותי. 12:15, מה אתם אומרים, היה סימן או לא? נרדם, נרדם. בעל תאווה אף פעם לא נרדם. הבנת? 12:15, לא היה סימן. 12:15, הדליק את הטלוויזיה. יום שישי, 12:15 בלילה. מה משדרים בארצות הברית? The Dave Letterman Show. יש דייוויד לדרמן, מנחה מפורסם בכל אמריקה. יש לו תוכנית של אירוח. נדלק את הטלוויזיה,
דייב לדרמן מראיין איזה יהודי מהוליווד. אומר לו דייב לדרמן להוא, אני מבין שעכשיו חזרת מישראל. אומר לו היהודי מהקולנוע, אומר לו יס. אומר לו למדת איזה משהו בעברית? אומר לו יס. שבת שלום דייב. איך שהדייב הזה מאור שמח הדליק את הטלוויזיה, מה הוא רואה אחרי שנייה? שבת שלום דייב. ככה היה. רץ חזרה לישיבה. בסדר, סימן יותר מדי ברור. אתה מאמין כזה דבר? איכשהו הדליק, הוא אומר לו, מה למה? היית בישראל? שני חילונים, זה אמריקאי חילוני, זה אמריקאי חילוני. אומר לו, כן, למדתי משהו בישראל. מה? שבת שלום דייב. והוא קוראים לו דייב. חזר לישיבה וניצל. מה איתנו? לנו אין סימנים כאלה. לא יודע, אולי יש לו איזה סבא קדוש, נתנו לו כזה צ'אנס. אנחנו לא צריכים לסמוך על סימנים. תמים תהיה עם השם אלוקיך. על התורה אי אפשר לערער. כל מי שבא לערער על התורה, עושה מעצמו צחוק. אני עכשיו באמריקה, הביאו לי מעצב אופנה, פרסי, מצליח מאוד, הרוויח מאות מיליונים, יש לו הרבה חנויות לבגדי נשים. בהרמי קוראים לו. יש הרבה חנויות מפורסמות באמריקה. חקקיין, כהן. אומרים לי, הוא מוכן להתעמת איתך. אמרתי, מה, כל אחד שרוצה להתעמת איתי, אני אעשה איתו עימות? אומרים לי, לא, כדאי לך לעשות איתו עימות. למה? הוא משפיע על כל הדור החדש של הפרסים, כל האנשים המצליחים בעסקים, הוא כל הזמן מדבר מדע, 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 הוא נהיה הגורו שלהם. פעם אחת תגמור אותו, כולם יעזבו אותו. אמרתי ככה, בסדר, אנחנו במנהטן. עשיתי איתו שעתיים וחצי עימות, כל העולם צוחק עליו. הוא אומר, מי זה הבן אדם הזה שהבאת, עושה מעצמו מדען? אפילו הגויים צוחקים עליו, אפילו החילונים צוחקים עליו, עושה מעצמו מבין. מה, כל אחד שעשה קצת כסף הוא חכם? מי יכול לערער על התורה? תביאו בן אדם אחד בעולם שיכול להתווכח עם אחד שיודע תורה טוב ויודע להתווכח. כל אחד מהמרצים של העולם התשובה, המפורסמים. תביא מי שאתה רוצה, תביא איזה כומר ומוסלמי וכופר ופרופסורים. 10 דקות כולם רואים את הבלוף. אין, מה, אין, לא יכולים להתווכח, מה אתה יכול להתווכח? תשובה אחת להוכחות שיש בסרט שלי, תורה ומדע אין להם. סרט שלם, 4 שעות, הוכחה אחרי הוכחה, אין להם תשובה אחת, כן. אתה יודע סיפורים עם הכומר שלי? עם הכומר? היה לי עימות עם כומר גם, 3 שעות. בסוף הכומר אמר, הכנסת אותי לבור, אני לא יודע איך אני אצא ממנו. אני אמרתי לו, אני הוכחתי לך שהדת שלך זה בלוף. לא אמר לו. אמר, אבל הלב שלי לא נותן לי לעזוב את זה. אמרתי לו, הלב זה שטויות, זה דמיונות. אנחנו מדברים אמת, לא לב רגשות. רגשות זה אשליות. אנחנו מדברים אמת. הראיתי לך שהדת שלך מלאה בטעויות, בורא עולם לא נתן את זה. לא אמר לו. עד היום צוחקים עליו ברדיו. פעם אחת אני יושב בשדה תעופה, שומע, אני שומע רדיו בשדה תעופה, פתאום מראיינים אותו ברדיו. גוי אחר אומר לו, הרבה יעשה ממך צחוק. מהבושה, הוא אומר, אני מוכן להתעמת איתו שוב. מה תתעמת שוב? תענה קודם כל על השאלות האלה, נראה אותך תענה שאלה אחת. אין להם תשובה. מה אתם חושבים, לאפיפיור יש תשובות? אני אספר לכם סוד. אתם שמעתם שהאפיפיור הקודם התפטר או לא? אתם יודעים למה התפטר או לא? כן, יש כאן את הצדיק, הרב עדס, שמתפלל בכותל כל בוקר בנץ, בתוך המנהרה, בפנים, שהוא גאון גדול, וגם צדיק גדול, ופרוש מן העולם, ואתם יודעים, אתם רואים, ראיתם אותו בלוויה של הרב עובדיה, בוכה במיקרופון. הרב עדס. הרב עדס כתב עכשיו איזה ספר באמונה, ותרגמו אותו לאיטלקית. ולכל מיני שפות, ספרדית, איטלקית, לא יודע, שלחו העתק בשפה שהאפיפיור הקודם היה מבין. מישהו שלח לו העתק, והאפיפיור הוא התחיל לקרוא על היהדות ועל העיקרים של היהדות, ופתאום קלט שכל החיים שלו זה בלוף אחד גדול. עכשיו, מה הוא יגיד? לא יבוא ויגיד, רבותיי, אני גיליתי שהנצרות זה בלוף. ירצחו אותו. עשה את עצמו חולה ופרש. הוא כתב לרב עדס תשובה, מהרגע שקיבלתי את הספר שלך שבועיים אני לומד בו יום יום.
הרב ועדס לא ישקר, הוא אמר בעצמו שזה גרם לו לחולשה בדת שלו, הוא לא יכול היה להמשיך. לי פעם אחת היה קומר מאוקראינה, כותב לי אימייל, קומר מאוקראינה, יש לי כנסייה של 5,000 נזירים תחתיי, נוצרים. אומר לי, בטעות נתקלתי בעימות שלך עם הקומר, קיבלתי הלם, אחרי זה ראיתי את הסרט שלך תורה ומדע באנגלית, ועכשיו ברור לי בלי כל צל של ספק שהנצרות זה בלוף. השאלה שאני שואל אותך, מה אתה מציע לי לעשות? האם, אז הוא מספר, אומר לי, מאז שהתחלתי לשמוע הרצאות שלך, כל יום אני דורש פה לנזירים, ואני נותן להם את ההרצאות שלך האחרונות, וכל הנזירים אומרים, איפה אתה?